בוקר טוב חברים. עליי בבוקר בשעה 8? תמיד אחי, אני קם בבוקר מוקדם. זה לא משהו חדש, מה העניינים? אתה אומר לו, נמייק? על הפנים אחי. זבל. מזל טוב, נועם. בוקר טוב משה. מה העניין סקורפיון? שלום רומיל. טוב אחי. שילט לבחור. היי, היי, היי. זה לא פוגע בו. מפה חדשה לפעמים. אללה, מישהו יורה עליי. מה העניינים נגרים? בוקר טוב אחי. אמן פאמפ, מחקו אותו מהמשחק אחי. הבנתם על מה אנחנו משלמים כסף? על הריקוד הזה.
על הריקוד הזה אנחנו משלמים כסף. טוב. מה עם דמרי? בוקר טוב אחי. מוכנים לשרת הראשון? מה הולך נגרים? מה איתך אחי? עשו את המשחק שהוציאו את הפעם, לא כיף לשחק. אתה בשופ? הסקין הזה אחי. חבר'ה, שרת ראשון זה 8520 סולו, נוחתים בטיטל. לא יכול לחכות דקה, ג'ק. תלוי כמה זמן לוקח לך אחי להיכנס למשחק. דקה זה הרבה. כנס בינתיים. מייק, מה זה הסקין הזה? נמצא בחנות אחי. אגב, לכל מי שקנה את ה... יש את המצנח הזה שהיה בשופ לפני כמה ימים, מי שקנה אותו, אז פורטנייט יחזירו את הווי-בקס וכולם קיבלו את המצנח הזה מתנה, אז כל אחד שייכנס עכשיו למשתמש לו ימצא את המצנח הזה, רק אלה שהיו באיבנט, כן? היה באיבנט לא יקבל. אני קניתי את הסקין הזה לפני האיבנט, הם החזירו לי את הווי-בקס 1200 ווי-בקס ונתנו לי את המצנח הזה בחינם. חבר'ה, הכל זה 8520. אני לא קיבלתי מייק והייתי באמת. נכנסת למשתמש? בדקת כאילו שסתם אתה אומר? רגע, חכה ג'וני. מה העניינים בוריס? אין לי מושג סקורפיון אחי. אני קמתי בבוקר, ראיתי שיש לי 1200 ווי-בקס במצנח הזה. אין בעיה עם זה. טוב, אני מתחיל. הולך דן. אני הייתי בתוך האיבנט, ג'ק. אני הייתי באיבנט והייתי בלייב אחי. לא משהו, משה. רק 8 אנשים, בואו תלתם, בואו. היית לך רועי, בוקר טוב. מה אתם בבית ספר היום? ראיתי עכשיו, לא הבנתי.
כאלה מעלות את זה. זוועה. Hey, what the fuck? אתם מבינים? מה אני מגלב? מה אני מאורי? שלום קלפוס, בוקר טוב אחי. מה נשמע אדם? יאללה לכם וכולם להגיע להטיל, תסיימו את זה, קדימה, נפתח שרת חדש. בלי חניקות, כפר עליכם. אני ינאי, בוקר טוב. אני לא חם בשיט, גם אני לא אחי, אבל אתה ראית? באתי לפרוץ אותו אחי מלמעלה באייגראונד, תראה, אהבתי עם הדבר המסריח הזה שהוסיפו למשחק. מה זה החרא הזה? יאללה בן, חנקת אחי, לוט. לא תמצא פה כלום אחי. אין כבר לוט בטילטן. יש זוגות עוד מעט עוד חצי שעה ככה, אין בעיה קלפוס, תבוא אחי. יאללה, כדור אחד והוא מת, נו. סופר. אני זז לימון, אוהב אותך. ביי, תהנה אחי. מה נשמע, טוויטו? יש לך חברה? אני נשוי אחי. צלצל. ראית? זלזול אחי, כן, בטח, טוב אתה. GG. ראיתם איזה זלזול? איזה פאמפ הוא הובילו. של 110. בוקר טוב סופר ליאם. ככה זה ישראלים. בוקר טוב מיכאל. אין לכם ב-7989. אין בעיה, קדימה זריז, אבל שמעון וטוויטו. make it fast. אני מקווה שהמחשב שלכם על SSD. מייק, אתה תהיה בסטרים עוד שאני אחזור ככה שעה ורבע? כן, יש מצב אחי, אחרי שעה ורבע. כן, אני פה עוד שעה 12 ככה בערך. שבת שלום, שרון פרו, מה העניינים אחי?
מה הולך מייק? בוקר טוב, בוקר אור. חבר'ה, הקוד זה 7989. מייק, אם אני קונה מקלדת כמו של מונגרל, של קורסר, היא טובה? לא מכיר. אבל קורסר חברה טובה. בלי שום קשר של מונגרל, היא לא שלו, היא של קורסר, אבל זה שהוא משתמש בה, זה לא אומר שהמקלדת זאת שלו. מסכים, נכון? קורסר חברה טובה, אחי. אחלה מקלדות יש להם. תודה, ג'וני. תעשדו בבקשה, עוד מעט. יאללה, מוכנים? דקה, אני בא. יש מצב לחכות דקה? לא. אני כבר מחכה לאנשים דקה, אחי, אני לא יכול לחכות עוד דקה. תיכנס משחק הבא, סבבה? אני מתחיל עכשיו. אני לא רוצה לחנוק, חבר'ה. אי אפשר לחכות פה לכולם שיכנסו למשחק. כל שנייה מישהו נכנס חדש ורוצה להיכנס, אז לא יכול לחכות. מה העניינים, עדן? חבר'ה, אנחנו נוחתים טילטד, כן? איתך, יובל. בוקר טוב, אור. אני יכול בבקשה? מה אתה יכול, אחי? לא, אני רק עכשיו מדהים את הפורטנייט, אני בלייב ומקודם. זה כבר נהיה לא כיף שכולם נוחתים בטילטד, באמת, כולם עכשיו באוויר. באמת לא כיף נהיה. איזה בניין, מה זה זה? 70,000 קומות. תדע איפה הטבע פה. כולם עכשיו בבניין שלי.
חרא משחק, ולא אי אפשר לבנות, אי אפשר לעשות כלום. איזה לוט יש להם. בוקר טוב סקורביו. אני לא נוחת יותר בטילטד, זהו נגמר. אחר המקום נהיה. תראו. אי אפשר לשחק, אי אפשר לשחק. הבן אדם רוצה לפרוץ, פשוט זה מעיף אותו. הולך, חמוס? או חומוס? פאק. מייק, לא הלכתי לבצע כי יש לי כאבי ראש, תרגיש טוב אחי. אם תאכל משהו, תשתה הרבה מים. מייק, אתה יכול לעשות צהריים בערב או צהריים? בצהריים? מה? לא, מה, לייבים כאילו? צהריים אני לא יכול אחי, כי אני עובד בדרך כלל. בחופשים אני עושה לייבים בבוקר, כי אני קם מוקדם, רגיל לקום מוקדם. בערב מדי פעם אני כן עושה, מדי פעם לא. תלוי אחי. אני לא נוחת יותר בטילטד חבר'ה, זהו. כוס אימא של טילטד, מה זה? משחק הבא אנחנו ניקח מקום אחר מנחת בו. בואו נלך למגה מול למשל. גם שם יש את כל החלל. נלך לפלזנט, כולם בפלזנט משחק הבא. היי, אמיל, בוקר טוב. חברים, תנו בלייק, תנו בסאב. תפעילו את הפעמון. שימו קוד בחנות עלי מייק. יש היום על האש? אש. הולך פרו פלייר. יש לך אינסטגרם? כן אחי, רשום מצד ימין למעלה, תראה, מתחת למפה, תסתכל טוב, מתחת למפה, רשום לך שם. או לפרדייס טוויטו, או לפרדייס או לפלזנט נלך. או פרדייס או פלזנט נלך. זהו, אני לא נוחת יותר בטילטד. סבא. כבר לא כיף לי. היי נגלון, בוקר טוב. עוד זורבי. אתה רוצה ביקורת? לא. אני לא עושה ביקורת. אני יודע לך, זה קופת חולים אחי של מכבי? מה זה ביקורת? בוא תעשה גם בדיקת דם אחי. ביקורת על מה כפר עליך? אתה רואה שאני בלייב, לא? אני אעצור את הכל כדי להיכנס לעשות לך ביקורת. אני בת, מה זה משנה? בהם בת. לא עושים ביקורת. זה לא לייב של ביקורת. אתה יודע שהולך לצאת סרבר חדש שהיה לנו בין 30-20 פינג? אנחנו כבר שומעים את זה לפני 200 שנה. עד עכשיו אין כלום. אמרו את זה 1000 פעם, אמרו את זה גם לפני 3 חודשים בסיזון הקודם. פותחים שרתים, עושים שרתים, פינג 20, פינג 30. עד עכשיו. מייק, אל תשתה הבוקר את הבוץ של הקפה, זה לא טעים, זה טעים, זה טעים מאוד. אוקיי, מייק, אתה נתת לחבר שלי זכות להתקדם בערוץ. מה זאת אומרת? אני מדי פעם אני עושה את זה, אבל כבר זה כאילו כולם נכנסים, ותן לנו ביקורת, תעשה לנו סאב, תבדוק לי את הערוץ. זה לא לייב של ביקורת, חבר'ה. כן ליקס, בוקר טוב. מה קורה, הגבר? שלום חוסני. מה העניינים אחי? אתה שמת ג'ל? וואלה לא אחי, קמתי משינה ופשוט שמתי מים, כאילו שטפתי את הפנים ואת הראש
יודע, עם מסרק, סידרתי את השיער ובאתי ללייב ישר. לא שמתי ג'ל, אחי. אני לא שם ג'ל. אם אתה מתכוון וקס לזה, אני לא שם, אחי. אולי מדי פעם אני שם קרם כזה, טוב. ירד הפייסקאם, כן, אני הורדתי אותו בכלל. תכף אני אחזיר. החלפת מיקרופון? לא, אחי, פשוט הרחקתי אותו. שיניתי את ההגדרות של המיקרופון. אבל נמאסתי שהמיקרופון יושב לי מול הפנים, אחי, כל הזמן, וזה לא נותן לי, אתה יודע, אני לא מצליח לשחק. יש לי מסך גדול, והמיקרופון גם הוא גדול, ומסתיר לי את המסך. אז יאהבתי אותו, הרחקתי אותו, ושיחקתי קצת בהגדרות, שיניתי. אז תשמעו אותי כאילו אחרת. אתה עצמאי או שכיר? עצמאי, אחי. מייק, יש לי שאלה. טוב, תשאל, אחי, לך על זה. מה הבעיה? אני אוהב שאלות. אבל לעניין, כן? איך מסדרים את זה? בוא נראה. תגיד, נכון שאתה נכנס לערוץ מופיע... שאלה אחרת, למה עכשיו זה מופיע לי תמונה של... לא הבנתי, קווין. שווה לקנות i9 9980? אחי, יש לי את ה-i9 7900. 920 נראה לי. המחיר שווה אבל מיותר. יש לי את המעבד הזה של ה-i9 אחי ואני לא משחק איתו, אני מסטרים עליו, כי הוא טוב לשידורים. פחות טוב למשחקים. הלך, מת, ניצח. מייק, תעשה סולו ארנה? מה, בשרת פרטי כאילו? אני לא יכול לעשות את זה. אם אני מת אני לא יכול לצפות בכם. זה מוציא אותי אחרי דקה. אני אעשה עכשיו משחק סולו, רגיל, שרת פרטי, וכולם נוחתים פרדייס, סבבה? כולם בפרדייס. עוד אם אני אתן לכם את הקוד ותרשמו פרדייס בקוד. הקוד זה 0123. בוקר טוב סגב. קווין, אם שינית תמונה אתמול או היום, זה כנראה שזה עדיין לא יתעדכן. כי אם משנים תמונה ביוטיוב, זה לוקח לזה 24 שעות עד 48 שעות עד שזה יתעדכן. כשאת נכנסת למשתמש שלך ביוטיוב, את רואה כבר את התמונה, אבל אנשים לא רואים את זה. 0123, חבר'ה זה הקוד, אבל נוחתים בפרדייס, לא בטילטד. אני לא רוצה לנחות יותר בטילטד. זה מעצבן אותי כל הרעשים שם בטילטד וכל הדברים האלה שמעיפים אותך באוויר, אני כבר לא רוצה לנחות שם. וגם שם אין לוט. צבא. 0123, נוחתים בפרדייס. עד מחר זה יתעדכן, קווין. טוב מייק, אני הולך לעבוד, ביי, אני אבוא יותר מאוחר, אין בעיה אחי, תהנה. אומרת נעימה. מחשב טוב מייק, i9 9900 RTX 2070, כן אחי. אולי תוריד טיפה מהמעבד. אני חושב לפי דעתי, הייתי במקומך קונה את ה-i7 8700K ולוקח את הכרטיס מסך של 1080 Ti למשל, במקום ה-2070 RTX. יאללה, מוכנים? תראה את החנות, זאת החנות אחי. אם אתה מקבל אותו חינם אחי, אני לא יודע איך אתה מקבל מחשב כזה בחינם, אבל בוא נגיד, אז תלך על זה אחי. יאללה חברים, אני מתחיל, נוחתים בפרדייס, אני מסכים ואומר פרדייס. מייק, למה אין פייסקאם? כמה שניות אחי, אני אחזיר את הפייסקאם. מייק, תקרא שנייה את מה שרשמתי, בוא נראה, אוקסילן. מייק, תגיד שניסית לעשות קוד סופורט לקריאטור, היה לי גם למלא טקס אינפו, ואז זה היה רשום גם למי שגר בארצות הברית. נתקלת בזה אולי? אני הראשון שעשיתי את הסופורט קריאטור אחי. אני הראשון בין הכל היוטיוברים בארץ עשיתי את זה, וכולם אחריי נתקלו בבעיה הזאת של הטקס.
שוב אני אומר לכם, הטקס הזה זה סתם. אתה צריך למנות את זה, אבל אתה לא צריך לדאוג. זה פשוט, כשאנשים משלמים לך כסף, הם צריכים לדווח על טקס. טקס זה כמו מע"מ. מבין? רק תמנה את הדברים שם, אחי. שים את השם שלך, שים את הכתובת, ואל תתייחס לזה פשוט. זה משהו שקשור לאפי גיימס, לא קשור אליך. אבל תמלא את זה. תמלא איפה שמסומן לך בכוכבית כזה. טוב, שנייה אני מחזיר את הפייסקאם. יאללה, נוחתים בפרדייס. מייק, אף פעם לא כתבתי לך בתגובות כי ההורים שלי לא יסכימו, ועכשיו אני יכול, אני די קטן. בלקברד. בוקר טוב. לא הבנתי למה ההורים שלך לא מסכימים. תרשום בזה. אני מת. אל תדיחו. לא, אל תבוא אלייך, אין לי נשק. מה? איזה הדשוט, אחי? מה? אין לי נשק. עיינים, טיילר, מה זה סוף סוף, אחי? מקודם אם היית נכנס אליי והייתי עם פייסקאם. פשוט הורדתי את זה כי אני שותה קפה וסיגריה. אני חייב להגיד לכם כאילו שאני שותה את זה. עיינים, דה קינג. וואלה, כבר לא כיף שרתים, באלוהים. באמת שזה כבר לא כיף. אני עסוק בצ'אט ואני לא שם לב מתי אני נוחת. אני נוחת מאוחר, כבר כולם שם עם נשקים. והם לא מוותרים, כאילו. רואים בן אדם בלי נשק, הם רוצים להרוג אותו, לא מעניין אותם. כן, אחי, נשאר עוד טיפה. בן יוסף, רד למטה ותכנס לפייט, אחי, בבקשה. מייק, אתה ידעת שלפני השם שלך זה הקוד שלך? שלפי השם שלך זה הקוד שלך? מה זאת אומרת? אתה מדבר על הסופורט קריאטור כאילו? כשמליתי כן, אני שמתי אולי מייק וייטי ואז שלחו לי הודעה מאפי גיימס שאנחנו מורידים לך את הווייטי כאילו ומשאירים רק את אולי מייק יותר טוב לאנשים שישימו את הקוד שלך ואמרתי להם סבבה. מייק, אחרי כמה זמן קיבלת שרתים פרטיים? ישר אחי, שיעשו את השרתים, קיבלתי שרתים. בא לי לשחק, לא בא לי ככה לשבת ולהסתכל. עוד בצ'אט, כן. מייק, מה היית ממליץ לשפר קודם מייק? את הכרטיס מסך או את המעבד? תלוי למה אחי. אם זה לשידורים, מעבד. אם זה למשחקים, כרטיס מסך. תלוי גם איזה מחשב יש לך אחי. יכול להיות שיש לך מעבד טוב אחי, אבל לא צריך לשפר את המעבד. או, פאפה, תראו מפה. בוקר טוב, פאפה. איזה כיף לך, אני לא ידעתי שזה לפי השם, ואז היה לי גם סמיילי בשום, ואז זה עושה לי קוד ארוך רצח. אתה רואה? אבל אתה יכול לשנות את זה, תשלח להם מייל, תגיד להם שאתה רוצה לשנות את השם של הסופורט קריאטור, ואז הם משנים לך, אבל זה תהליך שלוקח יומיים עד 3 עד שהם עושים את זה. טוב, נספרסו. בוקר טוב מייק ושבת שלום, שבת שלום אילן, סליחה, בוקר טוב אחי. i9 9900K RTX 2070, רשמתי לך. מייק, אני שמתי את הקוד שלך בחנות, תודה לך בלקברד, יא גבר.
אבל לא לצאת מפרדייס, קדימה, תסיימו את זה בפרדייס. לקחתי עם כל הריפטים. מייק, אתה יודע איך אני עושה שזה מזכיר לי ללייב שלך בטלפון שאתה מתחיל, כי נתתי מזמן פעמון וזה לא עובד. אין לי מושג אחי, זה בעיה של יוטיוב, זה לא קשור אליי כפר עליך. אבל תוודא שאתה הפעלת את הפעמון, כי יש אופציה חדשה שאתה לוחץ על הפעמון ואז זה נותן לך כאילו התראה של סרטונים, התראה של לייבים, לא יודע, משהו כזה. אז תצמד על הכל. נייס. היי, ביקשתי גם לשנות את שם לסופורט קריאטור ומישהו רשם לי שצריך לחכות שבוע בשימוש של הקוד כי רק קיבלתי אותו. בסדר, תשתמש בו שבוע אחי ואחרי זה תשנה. תרים את הידיים בדקה, מה את רוצה לעצור אותי? לא הבנתי. Please don't move! מייק, שומע? כולי אוזן אחי, דבר אליי. כן מייק, אני פעיל. היית ממליץ 16 רם או 32? 16 מספיק אחי. אני רוצה לעבוד את הבית צ'כי שלך אחי. איי. יש מצב עליי עד אחרי 12? לא אחי. יש לי היום נסיעה לצפון כפרה עליך. מצאות על האש. מה איתך מור גיימס? שלום אחי, מה איתך שרירי? אני כבר לא שרירי אחי, אבל בקרוב אני אחזור לאימונים. פעם הייתי סוס בריון, גם עכשיו, כן? יש לי עדיין את המבנה גוף. כי כשאני מתאמן אז אני לא לוקח הרבה שטויות, כאילו, לא מזריק ולא... אז אני שומר כאילו על גזרה. ויש לי גנטיקה טובה, בלי שום קשר. מה גם, מתי הלייב? עד 12 ככה בערך. נוכל איפה אתה? הנה מולך אני אומר, אני יושב מולך על כיסא. בוקר טוב זול. מה איתך אחי? אני כבר שורף פורטנייט חבר'ה, אני אומר לכם את האמת, בעונה הזאת אני כבר שורף פורטנייט. מישהו מסכים איתי שישב 2 עכשיו. אומייגאד בייבי. איזי פיזי לימון סקוויזי. ג'י פוקס. יש לך ערוץ טוב, אוהב אותך, תודה רבה נתן. מה קורה קיקו? שלום שלום. בדיסקורד, אני בא. אני בא לדיסקורד. קלפוס. עכשיו קלפוס ייכנס. מה הולך? עכשיו תשמעו אותו חכו. כנס אליי לחדר קלפוס. עדיין הסטרימים עם איכות צפייה הכי מטורפת. בייבי! בייבי, די! בייבי! כל הפעם, שלום אלמוג. מה איתך קלפוס? יא. מה הולך? וואלה, הכל טוב, הכל טוב. מה, קמת במצב רוח טוב היום? סוף סוף הבית ריק, הילד בגן, אפשר לצעוק קצת על מייק שאני מת. אתה יודע, הכל טוב. כן? אבל תכף אתה תצטרך ללכת להביא אותו, כן? ב-11:40, יש זמן. טוב, לקראת סיום הלייב. ניצן, בוקר טוב אחי, אתה מלך, תודה רבה. יאללה, כנס למשחק, אני אזמין אותך, הנה אתה, קלפוס. בפנים! בית. רגע, מי זה אופס מיסטייק? זה אני. לא מיסטייק, מיסקליק. לא, ראיתי בזה. אל תצעק עליי! לא צועק. רגע, אני צריך לשנות את הכפתורים. מקסימי רדי? עשיתי. אתה לא ברד. נוכל. בסדר. חבר'ה, קוד הבא זה 9630, זה הקוד. ובן יוסף, תשחרר ממני אחי, כל משחק אתה נוחת לידי ואתה הורג אותי. די, תשחרר אחי. וואו, מה עשיתי עכשיו? לחצתי בטעות, עשיתי...
הנה, לא משנה. שמתי את המסך. בוקר טוב, ישראל. בוקר טוב, אחי. מייק, מה זה הסקין הזה? וואלה, לא יודע, אחי. יש אותו בחנות, לך תקנה אותו. מייק, ככל שמוסיפים יותר מסכים זה מכביד יותר על המחשב, זה מכביד על הכרטיס מסך, אחי. אבל אתה רואה איזה כרטיס מסך יש לך. מאוד תלוי מה יש לך על המסך השני. זה יכול להוריד לך גם 20% מהביצועים של הכרטיס מסך. אני למשל יש לי 3 מסכים וכל מסך מחובר על מחשב, אז זה בסדר. המסך השלישי בכלל לא מחובר וכל אחד מחובר למחשב. יאללה, תגידו מתי אתם מוכנים שנתחיל את השרת. מייק, תעשה בהמשך סולו ארנה בלי צופים. נראה. מייק, אתה יכול לחכות לי? כמה זמן שלב? תזמין לך מונית? בוקר טוב, קוז'ק. זה מעניין. כי כל אחד נכנס ואומר לי, תחכה לי, אחי, אני מרגיש שאני מחכה לאנשים ואני נכנס... מילות פשל! תזמין גט טקסי, אחי. מייק, מה זה הקובץ W9 של הסופורט קריאטור שצריך למלא? You mean? שים לך פה מבחני פתע, אני רואה. מה, של הסופורט קריאטור? של הטקס? מייק, בוקר טוב, רוי, מה הקוד? מה הקוד? רשמנו למעלה, אחי. רגע, אני אגיד לך מה הקוד 9630. נרשום את זה שוב. זה הקוד. מייק, כמה נקודות אפשר לקנות מוד? תגיד לי מה אני אוכל, מה אני חנות ירקות? זה לא, זה שעות, אחי, זה לא קשור לקוינס. לאן הולכים? הולכים עכשיו לפלזנט. מייק, אמרתי כבר כמה פעמים, יש לי RTX 2070. יש לך? אוקיי, הבנתי, בסדר, אחי. פשוט אני עונה על יותר מדי שאלות, אחי, ואני לא מרוכז איתכם. יאללה, מתחילים. נראה לי שסידרתי הכל, בוא נראה. אבל אנחנו 100 איש, אבל לא כולם נכנסים לשרת, אחי. בטח עכשיו תראה איזה 20, 30 איש גג. הנה, 24, 27... 27, אחי. 28, 30... 32... זהו, אחי, גג 40. מה רציתי לשנות את זה? אז מה עם הפרויקט, מייק? אני מחכה לחלקים, אחי, שיגיעו מסין. עשינו את הזמנה ב-22 לחודש, חודש שעבר, כאילו. תראה כמה זמן כבר עבר. 20 יום בערך. פחות, 18 יום עבר. זה 3 שבועות עד חודש, לא? תלוי בשיטת משלוח, אבל... כן, אלי אקספרס, כן. פלזנט, קדימה. פלזנט. תשאל את קנפוס איך הוא השיג את הסקין שלו, בבקשה. יש לי אותו, אחי. זה למי שקנה את הכרטיס מסך של האנווידיה. יאיה. מייק, אתה עצבני קצת שבת של... אני עצבני? אז וחלילה, למה? למה עצבני? אני נשמע אולי עצבני בגלל הקול שלי כזה עצבני, אבל אני לא עצבני, אחי. אני סבבה, במצב רוח טוב, הכל בסדר. מה איתך, שחר? מה קורה טריפל דריק? אתה קפקזי? לא. יש לך פרטים בדיסקורד, אחי. אני ארמני, אחי. הארמני הכי חתיך במדינת ישראל, גבירותיי ורבותיי. וואו. מייק הקדוש. מייק הקדוש. עושים סקרימים? למה שתיכנס לי לבית? דל ביוק, בחיים. אומייגאד, למה אבל? למה? עוד לא נחת איתי. אתה יודע מה? זהו, משחק הבא אין שרתים. נמאס. זה לא עובד לי. אומייגאד, אני לא יכול להרים כלום. תוריד את הבניות מהיד שלך. קח את המקוש. לא, אני לא יכול, רגע. למה זה לא עובד? כי שינית את ההגדרות של הזה. אחי, כל משחק אני לוחת, אני מת בהתחלה, עוד לא מספיק לנחות. אוקיי. אבל יש לי אינווידיה, גם אני היה לי אינווידיה, אבל אתה צריך לקנות את האינווידיה שהם פרסמו אותו לקנייה. יש לי 2 כרטיסי מסך. ביד לבית תיקח נשק, אחי. נשק זה מיינסטרים, אחי. בייבי! אמות! תן לו, עוד תרים עוד טיפה למעלה.
כן, זה טוב. בום. אני לא יכול ללחוץ על הכפתור! לא! וואי, אחי. ברוכים הבאים! זה לא פותח לי את הדלת. כל פעם שפותח את הדלת זה פותח את האינבנטורי, אומייגאד. מייק, לא אכלתי כל הבוקר, אני אחכה לסוף הלייב. למה לא? קום תאכל, מה הבעיה? אפשר סקרימים? וואלה, לא יודע אחי, אפשר סקרימים, אפשר שרתים, אין לי כבר חשק לשרתים האלה. אני אגיד לכם את האמת חבר'ה, זה משחק רביעי שלנו בשרתים, אני לא מספיק לנחות, אני מת. אני לא עושה כלום, פשוט רק יושב ומדבר, וכבר כואב לי הגרון מלדבר, אני רוצה לשחק. שנייה, אני רוצה לסדר את ההגדרות שלי פה. יש כבר יותר מדי אנשים במקום אחד. אחי, בלי שום קשר, אפילו אם אני אגיד לכם תנחתו איפה שאתם רוצים, בכל המפה אנשים ינחתו עליי כדי שיעשו לי סטרים סנייפ. ואני אומר לך את זה מניסיון, דולב. זה לא משהו חדש, אחי. אפילו אני אגיד לכם, לכו תנחתו בכל מקום שאתם רוצים, פה, איפה שאני אנחת, תנחתו לפחות 10 אנשים. טומי עכשיו בטח שובר את המחשב שאתה אומר, אני שונא את המשחק הזה, אני שונא את פורטנייט. יש לך רימון אחי, שים לו רימון בצד. בוקר טוב אבי. נסתיר את המצלמה? לא, מה קשור למצלמה אחי? איך יש לו 9 קילים? אני בהלם. 9 קילים, וואו. מטורף. אחי, אני לא הספקתי, עוד לא נגעתי ברצפה, בום! קיבלתי אחי 2 כדורים. טוב, תגיד לי אם אתה יוצא זה. מייק, השליח בא? מה, הזמנת אוכל? קנית את כל הבטל פאס? לא, למה שאני אקנה את כל הבטל פאס? מה, אני פראייר? פעם הייתי קונה, עכשיו לא. או שאתם רוצים שאני אעשה לכם סרטון ואני אשים תמונה בטאבניל של הסרטון. וואו, קנית את כל הבטל פאס! ככה עם פרצוף כזה, עם פה פתוח. איזה נוכל אתה. מה זה השטות הזאת? נו, וקניתי את כל הבטל פאס, מה הבעיה? טוב, נראה לי שעזריל ניצח. יש עוד 7 אנשים אחי, איפה הם? זה שם לא נחתו פה, בעיה שלהם. לא? שופקס, מה הולך אחי? אתה חושב לקנות שתי... לך יא נוכל, תביא לי את ה-2070 שלכם, אתה קונה 2080. אתה מתבייש. בן אדם מעוט יכולת. פוס, אני ביקשתי ממך משהו ועד עכשיו לא, כלום, כאילו לא התייחסת, כאילו שמת זין. מה ביקשת? מה ביקשתי? אתה רואה? אתה לא זוכר. אני זקן אחי. אז חילה וזקן. לא, אתה לא זקן. מה ביקשת? ביקשתי ממך משהו. בשר בשקית? בשר בשקית? לא אחי, אוויר בשקית. ביקשתי משהו ממך ב-TMS. אוי, נכון. אוי, אני חילה. אוי, אני נכון. זוכר ששלחתי לו, אבל הוא לא ענה לי. אני אסתכל תכף. להתאבד? לא אחי, הנה באים אליך. אומייגאד, איזה אim יש לכם. אומייגאד. חברים, מה אתם מעדיפים עכשיו יותר, הטקטיקל או את השטגן החדש? אם זה טקטיקל, תרשמו לי מספר 2, אם זה השטגן החדש, מספר 3. יש מישהו בסולטי. מישהו לידך. תראה אותו, מה רואים את הנשקים שלו. או RPG incoming, בוא, ידעתי. לא נעים בגב. איזה מניאקים אתם שלא נחתתם פה ועכשיו באתם?
איך השטגן החדש, מייק, שווה משהו? עדיף כבר לראות עם רובי אוויר. אני בהלם. אני בשוק. למה אתם נעולים כאילו לירות ולהרוג עם השטגן? אם היית לוקח M16 היית מרסס לו את הצורה, אחי. עדיף כבר לשחק עם SMG חבר'ה, אותו דראם גן בטווח 0 מאשר לירות עם השטגן המסריח הזה. הנה, עכשיו יראה עליו עם שטגן. שווה לקנות 3 מוסכי אסוס 144 הרץ 32 אינץ'. אם אתה מתכוון לשחק על שלושתם, כן. אם לא, זה מיותר. קונים מסך אחד ממש טוב וכל השאר סתם. כן, תשחק על המסך הטוב, וכל השאר אתה לא צריך אותם. מסך טוב של 240 הרץ. תמשיך. לא, אני אומר, אלא אם כן אתה בונה כאילו מסך אחד ארוך משלושה מסכים, זה סבבה. אבל מעבר לזה, זה לא יותר לך כלום. או אני הייתי משחק ככה באטלפילד אחי, על 3 מסכים. הפורצה אחי, זה מטורף לשחק ככה. איזה לייזר הוא קיבל. עוד שלפני שהייתי מסטרים היה לי חדר של גיימינג כאילו, והיה לי שם 3 מסכים אחי, והייתי משחק באטלפילד, רק באטלפילד. ואז קניתי מערכת רמקולים של 7.1 אחי, שמתי אותה בכל החדר מלמעלה עם פסים של לדים כאלה. והייתי שם את הבטלפילד על כל המסכים והייתי עולה במטוס אחי. והיה לי גם את הג'ויסטיק של המטוס. וואי, זה מטורף זה. והייתי מגביר פול ווליום אחי, כי זה היה מקלט והייתי גר בקומת כאילו בית פרטי כזה. והייתי מפציץ. והייתי יושב שעות אחי על גבי שעות ומשחק בטלפילד. אני אומר כאילו בטלפילד 3, בטלפילד 4, עוד שלא הייתי משדר. אבל תמיד היה לי סטאפ מטורף, תמיד. כל החיים שלי. כן, אני רואה, אני שם לב. שמתי את הקוד שלך והולך דניאל. הכל טוב פיזל. איך עושים מסך ארוך? אתה מצמיד את המסכים אחד לשני ואז אתה בהגדרות של NVIDIA עושה את זה. אבל אתה צריך לקנות מסך שהבזלים שלו נורא שטוחים, אחרת זה יראה לך מוזר בעיניים, זה יפריע. איזה צליפה הוא קיבל. מה קורה, טופקיד? מה קורה? גם אילורס? מייק, מה עם הסטאפ החדש? אני מחכה אחי, מקודם דיברנו על זה, מחכה למשטח שהגיע מסין. אלי אקספרס. זה אמור להגיע, אבל אתם יודעים, זה היה חגים, פסח, עצמאות, יום הזיכרון, שואה, זה הכל עומד כאילו יכול להיות שזה כן הגיע לארץ, אבל זה עדיין עומד בדואר. אתם יודעים מה זה דואר ישראל, רוצים לך את הנשמה. לא שלא היינו מדינה גדולה, אז מה היו עושים? ירד למטה לקחת כדורים ויש לו 600 כדורים. כדורים זה חשוב. מה אתה אומר שהוציא את הפאמפים? הרסו את המשחק אחי. אבל שאנחנו אומרים לנחות בפלזנט, אז תנחתו בפלזנט כפר עליכם, אל תנחתו בסלטי ומקומות אחרים ואז להגיע לקראת סיום המשחק. גם אני יכול לעשות את זה, כן? כל משחק אני נוחת ואמת בהתחלה. אני הראשון שאמת במשחק הזה. ואני פשוט יושב וצופה בכם, אז תהיו ככה. מה הבעיה? אני אתן לכם עוד הזדמנות לשרת אחד. אם לא תעמדו בחוקים שלי, אני אעצור את השרתים. אני אומר לכם דוגרי. גם ככה זה לא עושה לי כלום וזה לא נותן לי כסף. זה רק מעצבן אותי. לא צובעים משטח לעכבר, אחי. לא. אם אני לא טועה, אתה יכול להזמין משטח לעכבר באיזה גודל שאתה רוצה, עם איזה הדפס שאתה רוצה. זה עולה כסף כמובן, אתה יודע, יותר מסתם פד רגיל, אבל אתה לא יכול לצבוע עכבר ושזה יישאר לך בצורה טובה. מה קורה דארק גיימינג? להראות את החנות בכיף, אחי, כך. בוקר טוב זביר. מייק, קיבלתי את האימות? איזה אימות? מאיפה קונים? אני יכול לחפש לך, אחי, יש לי חברים שעשו את זה. תכנס לדיסקורד שלנו, יש לנו שם ערוץ שקוראים לו בנייה ותמיכת מחשבים. תשאל אותי שמה, אני אתייג את מי שקנה את זה והוא יסביר לך איך. יצא לך למעלה מהמקלדת? אתה מגיל אותי שופקס. בוקר טוב זול. בוקר טוב. מייק, יש לך קול של שדרן כדורגל. או שדרן ברכבת ישראל. אני צריך שמייק יקליט לי איזה אינטרו חדש לערוץ. ברוכים הבאים ל-DML Gaming. נוסעים נכבדים, נא להקפיד שלא שרתם חפצים ברכבת, על השולחנות ועל הכיסאות, נא לא להרים רגליים על הספות.
תחנה הבאה סבידון מרכז ולאחר מכן אוניברסיטת תל אביב. המשך נסיעה טובה ולהתראות. יאללה, אפשר להתחיל? תגיד, שווה לקנות מהאתר שאתם עובדים איתו מהצד שלך? מה זאת אומרת, גם ליאור? לא הבנתי. הם זולים, יש להם אחלה שירות, לנו יש שיתוף פעולה איתם, אבל אתה יודע, אנחנו ממליצים עליהם ברמת העיקרון, אבל כסף שלך, אנחנו מרוויחים איזה דברים שאנחנו מקבלים אחר כך לא לעשות עליהם סיקור וכל מיני כאלה. יאללה, מתחילים? איפה, שנייה. בבוקר, תשאל אותו. לפני שאנחנו נוחתים. אני אברך אתכם תכף. לפני שאנחנו מתחילים, חבר'ה, איפה נוחתים? איפה אתם רוצים לנחות? פרדייס. או, בידרמן, הזדקנת בשנה. חבר'ה, אתם רוצים מוזיקה? הראשון ששולח לי שיר, אני שם את השיר שלו, יאללה. אבל שלא יהיה שיר של בנות. היום, מזל טוב, צנצנת. טילטד? לא, עזבו טילטד. בואו נלך נו, ריטייל החדשה. מול? משהו מול? בריטייל. בריטייל, נכון? כן, בריטייל החדשה. אני מתחיל, ואני נותן לך את הברכה שלי להיום. חברים, בוקר טוב, בוקר טוב. לכולם. שיהיה לכם יום מוצלח. אני בשוק. יום מבורך, יום שפע של תורה, של מצוות, של פרנסה טובה, בריאות ומעשים טובים. ונאמר אמן. חבר'ה, אם אתם לא יודעים, כל דת שאתם הולכים לקיצון שלה נשמעת בערך אותו דבר. אומייגאד, תעשי מה זה גדול. אמן. זה הברכה שלי להיום. מה קורה, בבקשה, אני חושב מישהו יודע, אנחנו כבר התחלנו. כל מי שקנה את ה-1060, 1050 Ti לא, 1000... מה זה? 1060, 1070 ו-1070 Ti במבצע של ה-NVIDIA קיבל את הסקין הזה ועוד איזה סקין ירוק חמוד כזה. עכשיו מסיים, לא אכפת לי. לא! איזה נוכל אתה. הנה אפילו לשים קיל אחד. אל תסיים. אל תסיים! היה מוטו! אל תסיים! תהיה גיבור! תראה, זורק עליי זה, זורק עליי זה, נו. מזלזלים בך, מגיע לך. זורק עליי עגבניות הנוכל הזה. אחי. מה זה השיר הזה? כולם באים אליי עכשיו. תראה, לא קיבלתי את הקיל. יא טובה, יא סוקה. אומייגאד, אחי. כולם פה, יא רבי, יא אללה. תראה, כולם מגיעים לאזור איפה שאני נמצא. אין משהו אחר. איזה אנשים הכי מלהגיד? אין כמה אנשים לידו, פשוט עושה מתקט, לא מעניין אותו. טוב מאוד. נו.
רועי החמדני. יש מצב להצטרף לעשות שלשות? לא יודע. מי זה? מייק אוהב זוגות. זה? סול קולקטור, דני, מה הולך, יא אח? מי זה? חבר'ה, אני אתן לכם את הקוד גם כן. תצטרפו אלינו גם כן במשחק הבא. עדיף זוגות אחי, בלי אורגיות על הבוקר. וואו, וואו. וואו. קשוח. קשוח. דני, זה בדיוק באתי להביא לך סקאר ופה 90. אל תשקר, ירית עליי אחי, הורדת לי איזה 30 HP. P90. הרסתי לך את האוזניים? סוחי. היי, חזרתי. Welcome back. רק שנייה, אני רוצה להביא מתן לטלפון שלי. אין לי זה. בוא נראה מה השופיקס שלח לנו. מה זה המוזיקה הזאת? God. Oh my God. אתמול קלפוס בשעה 10 בלילה ככה בערך. הייתי ממש רעב. אמרתי לו. מה אכלת? חיפשתי מסעדות באינטרנט, מצאתי מסעדה בפתח תקווה. מסעדה איטלקית כזאת. הלכתי לשם. מסעדה איטלקית בפתח תקווה. פה חשדתי, אוקיי. למה? לא יודע. מה הקשר בין פתח תקווה לבין מסעדה איטלקית? לא יודע, מסעדה איטלקית אחי. כאילו מוכרים שם פסטות וסטייקים וזה. ואז הלכתי לשם. רגע, בוא נראה. אם אני יודע כמה פעמים אפשר לשנות את הקוד שלי בספורט הקריאייטור, לא יודע כמה פעמים. ואז לקחתי כאילו, הזמנו מקום, הלכנו. ואני לא יודע את המחירים, פשוט אמרתי לו, מה יש לך משהו לאכול למלצר שם? אמר לי, יש סטייקים, יש זה. אמרתי לו, איזה סטייקים? קיצר, הזמנתי סטייק, אמרתי לו שיהיה משהו טוב. לקחתי סטייק, אחי, 700 גרם. 700 שקל לסטייק! 700 גרם סטייק. 700 גרם לא. סטייק. הזמנתי גם יין. וסלטים וכל מיני, ואשתי הזמינה פסטה. אכלנו, אחי, דפקתי את כל הסטייק. הגיע החשבון. כמה אתה אומר? מחכה לפאנץ' ליין. 700 גרם סטייק, מה זה 350 שקל בערך? אבל כל החשבון של כל השולחן. 1,000 שקל. לא, דמת טיפה. 800? מה, כמה? 680 שקל, אחי. לעולם. פאקינג חתיכת סטייק, אחי, של 700 גרם עם כוס יין, עם 2 כוסות יין, ופסטה, וסלט שמגיע עם הסטייק, ועוד צ'יפס, כאילו הזמנה בצד, ומנת פתיחה הזמנתי כרובית עם טחינה. כרובית עם טחינה זה טוב. כן, כרובית עם טחינה, ואת הלחם הזה עם השמן זית והשום. לחם שום? לא לחם שום, זה... נו, איך קוראים לזה? מה, שכחתי את השם. 650 שקל ועוד טיפ, אחי. וואי, לא, זה ממש מוגזם. אלוהים משכן, לא, הייתי בהלם. פסיכי. משהו מטורף, אחי, כאילו כמה, אחי, אוקיי, אכלתי חצי קילו בשר, בסדר, אבל כמה עולה היום חצי קילו בשר? 150 שקל? לא, זה מוגזם לגמרי. לשלם על זוג, זה שלא הלכנו משפחה, זה 6-7 אנשים וכל אחד שילם 100 שקל. אני ואשתי, אחי, 650 שקל. עזוב אותך, נוכלים, לא? מה לעשות? צריך להסתכל. ועוד שילמתי איזה 70 שקל, 80 שקל טיפ, אחי. כאילו, יצאתי מנזק. בואי לנצרת, 100 שקל יכול כפי יכולתך. וואלה, אותך ואת מייק לא מעריכים מספיק ביוטיוב. מייק עושה שרתים כמעט כל יום, אתה בונה לצופים מחשבים במחיר זול, ואתם צריכים להיות כבר 100,000 שניכם. תודה רבה ליאור דהן. אני אוהב את הקהילה הקטנה שלי, יוצא לי לדבר עם הצופים שלי המון פעמים, גם בדיסקו, אנחנו מדברים איתם המון.
כן, היינו רוצים להיות גדולים יותר, גם אני וגם מייק אני מאמין, אבל אני רוצה להאמין שזה לא כמה הערוץ שלך גדול, זה כמה איכותיים הצופים שלך. כמה הערוץ שלך יהיו צופים נכון. איכותיים מאשר מיליון, מאשר אלפי צופים שכל מה שהם יעשו זה רק יצחק, לא יודע. שלא יכיר את הצופים שלי זה נראה לי מבאס. נגיד עידו, אני יודע שהוא מכור לנינטנדו, כי הוא חפר לנו על זה מלא. סול קולקטור זה דני. לא אגיד מה הוא עושה, אחד הנוכלים הגדולים אבל. כמה אתם הולכים כדי לקבל שרת פרטי בשביל שיש לי קוד? אין לי מושג, אחי. לא יודע, אני לפי דעתי, כאילו על אותו שאלה, כאילו על מה שהוא רשם, לפי דעתי להיום להביא את הצופים אליך, כאילו את האנשים שלך לערוץ שלך, עדיף שאנשים יהיו איכותיים, שאנשים באו אליך לא בתור שחקן טוב, כמו שכולם נכנסים עכשיו עובדים על טרנד מסוים, וואו, שחקן טוב, בוא נצפה בו, ואז יש לו 2,000 צופים, ואחרי שהמשחק הזה ימות, אין אף אחד. אני מעדיף שהצופים שלי, יהיה לי צופים גבוהים אחי, שיצפו בי, לא משנה איזה משחק אני אשחק, לא משנה מה אני אעשה בערוץ, פשוט האנשים הזה יעריכו מה שאני עושה בשבילהם, וימשיכו לצפות בי. נכון, אבל בוא נהיה ריאליים, אתם שוכחים כאילו דבר אחד, ואני אומר אותו המון כאילו, אבל... לפני שהיה פורטנייט, סטרימר שהיה מחזיק לך 100-200 צופים, זה הסטרימר וואו. היה נחשב סטרימר גדול, כאילו, היה נחשב סטרימר מעולה. היום, בגלל שיש לך כמות מטורפת של צופים, שהם בעיקר ילדים, כי פורטנייט הביא איתו המון ילדים, ואין שום דבר רע בזה, שלא תבין כאילו נכון. אז היום סטרימר טוב נמדד בזה שיש לו 1,000, 2,000, 3,000 צופים. אחי, זה לא עובד ככה. בוא נהיה ריאליים. ואני אגיד לך, אני רגע אעצור את המוזיקה, אני אגיד לכם משהו בשיא הרצינות, אוקיי? יש לי עכשיו 20 צופים. אתם מבינים שיש 20 ילדים, או אנשים, לאו דווקא ילדים, שיושבים בבית שלהם, והחליטו שבמקום לעשות כל דבר אחר, הם יושבים כי כיף להם לראות אותך משדר. אתם מבינים מה זה אומר? אתה אחד, הוא אחד, זה 20 אנשים שבחרו לשבת עכשיו ולראות את הסטרים שלי, ו100 אנשים שבחרו לשבת לראות את הסטרים של מייק, כי הם נהנים מהתוכן שלנו. כל אחד ואחד מהצופים שיש בסטרימים, צריך להעריך אותו. זה שיש לך 1,000 אנשים או 100 אנשים, לא הופך אותך יותר טוב או פחות טוב, זה פשוט, אתם צריכים להעריך כל בן אדם ובן אדם שאמר, וואלה, אני רוצה לראות אותך, וואלה, התוכן שאתה מייצר מספיק איכותי לי ומספיק כיף לי, כי אני רוצה לראות אותו. זה לא מעניין אותי אם יהיה לי 1,000 צופים או 2,000 צופים. אני רוצה שכל צופה וצופה שיש כאן, יאהב אותי ואני אוהב אותו, שאני אכיר אותו, שיהיה קשר. אם אתה לא בקשר עם הקהילה שלך, אז אין לך קהילה, אתה סתם סטרימר. וכן, יש כאלה שמוכרים את החיים שלהם בשביל יוטיוב. לא מעניין אותי, אחי. זה לא, באמת, אם זה עבודה שלך וזה, תעשה עם זה מה שאתה רוצה, אבל... לא יודע. כל אחד יעשה את השיקולים שלו בסופו של דבר. זהו, סורי, מייק. לא, הכל בסדר. פשוט גם השתקתי את המשחק, שישמעו אותך טוב. תודה. אתה אוהב לראות את הסנטר הכפול שלי? יאיה! סנטר כפול, מה, יד רז? מה קורה? רון, מה קורה? שלומך, נתתי לייק וסאב, זוכר אותי, אני הזה שעזרת לו למצוא מחשב ובסוף קניתי, אז תודה. בכיף, רון, שמחתי לעזור. כן, אברס, זוכר אותך, קומנדר עידו, ברור שזוכר אותך, אחי. איך מקבלים שרתים? אור, ייכנס לדיסקורד, הערוץ הראשון למעלה, קוראים לו הסבר איך לקבל שרתים פרטיים, ושם יש לך הסבר. מעריך אותך מאוד על כל מה שאתה עושה בשביל הצופים שלך. איך שנכנסתי לערוץ, ישר עשיתי סאב ולייק והפעלתי את הפעמון. תודה לך דביר. עם הבאים אחי, למשפחת הולי פאקינג מייק. שלום שופקס, מה העניינים אחי? קלפוס, תעשה לי ילד? כבר יש לי ילד, אחי, תודה. אני לא הייתי מציע לכם שקלפוס יעשה לכם ילד. לא נראה לי שמכירים את התהליך של איך לעשות ילדים. זה קשוח ביותר. איזה חונק אחרון. זה 3 אחרונים אחי. זה 2 נגד 1. או, בייבי, איזה טרוף. אם יש לי את המשחק סוואד? לא, אחי, אין לי. ג'י ג'י. אתם רוצים לראות את הילד היפה שלי? נראה לכם תמונה שלו? תכף אני אראה לכם. אני מחפש מעצב טוב, מייק, חדש. תקשיב איזה קטע מצחיק. אתמול בבוקר, קמים. פאקינג 5:30 בבוקר הילד שלי קם. תגיד לי מה הקוד, אני אשלח אותו גם אשלח אותו בקוד שלי. קם 5:30 בבוקר, אומר לי, אבא בוא למקרר, הולכים למקרר, הוא ב2:30, הולכים למקרר, הוא פותח, הוא עושה לי אבא סטייק. מה? ערב לפני זה אכלנו סטייקים.
אני אומר לו, מה, אתה רוצה שאני אכין לך תה, אתה רוצה קצת ענבים, אבא סטייק, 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 סטייק. רגע, שנייה, אני איך להראה לך תמונה? שנייה, אני רואה. רגע, הטלפון שלי פה. קיצור, עושה לי אבא סטייק, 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 חתכתי לו סטייק, כמו גדול, ישב ואכל את הסטייק. על הבוקר. על הבוקר, אחי, איזה בריא. חמוד. בואו אני אראה לכם תמונה שלו אוכל סטייק, רגע. מייק, תראה כמה מינים יש לך? וואלה, לא זוכר, אחי, מזמן לא נכנסתי לזה. סולו 68, דו 375, סקוואד 179, או 34. יש לי סך הכל איזה 1,000. הנה. מייק, אם אתה רוצה לראות את הילד שלי ב5:30 בבוקר מחזיק את הסטייק שלו, אתה יכול לראות גם. כן, ראיתי, הנה, אני רואה. זה בלייב שלך. איזה חמוד. שלחתי את הקוד אצלך גם. כן, כן, ראיתי, תודה. 6813. יאללה חבר'ה, מוכנים עם הקוד, זה 6813. מייק חייב ללכת לתותח, שבת שלום נועם. בן כמה ילד שלי? בן 2.5. אתם רוצים לראות עוד תמונה? הלכנו לגן חיות, ויש לנו, הגן חיות בפתח תקווה, הידידה שלנו היא המנהלת שלו. אז היא נתנה לו להחזיק חמוס. רוצים לראות? טיפס עליו החמוס. אני כבר מחכה מלא זמן מדיקל, אחי. אל תגידו, אבל תסמימו רגע ואל תתחיל ורגע. זה שאתם נכנסים עכשיו ללייב, זה לא מה שאני אמור לחכות לכם, כפר עליכם. יש פה אנשים שכבר שמו את הקוד ומחכים כבר 2 דקות, אחי. אתה יכול לשלוח קישור ללייב של קרפוס? כן, מודים, תשלחו קישור ללייב של קרפוס. TML Gaming, תרשמו ככה ביוטיוב. TML Gaming. תראו, עשה לו צעיף. חמוד. מה נראה כמו 5-6, אחי? בן 2.5. יאללה, אני מתחיל. לא מחזיק נחש נראה לי. Let's לא, זה go. עדיין חמוס. עכשיו נוחתים איפה שאתם רוצים. אין מקום נראה לי זו מסוים. הפעם הראשונה שאני מראה את אשתי בלייב, דרך אגב. פעם ראשונה. חבר'ה, תנחתו איפה שאתם רוצים. איפה שבא לכם. אני מאמין, יש כרגע זה 40-50 איש. תודה רבה, סיוון. זה תיקן לוחש, זה נראה כמו ג'וק ענק, אבל אתה לוחץ עליו והוא עושה לך איזה... חמוד לאללה. איפה הנחש? אמור להיות פה נחש. הנה הנחש. טוב, מספיק לכם. תודה רבה, איתי ביטי. אפיק, מה הולך? אני לא אוהב פורטנייט, אתה אחלה בן אדם, אני בא כל לייב. תודה רבה, שר, כמו שאתה יודע, אנחנו לא משדרים הרבה בפורטנייט. אולי אחר כך גם נלך לשחק קצת רוקט ליג. מייק, תעיר את זיגי, הוא ישן? תגיד לי מה, זיגי אשתי, אחי? אשתי ישנה ואני לא מעיר אותה. אתה רוצה שנעיר את זיגי? מה לי ולא, אחי? רבה לי, מונד. בוקר טוב, זיגי, קום. תגיד לי, אתה בסדר? איפה הולכים? לפרדייס? לא יודע, אחי, איפה שאתה רוצה. לא לפרדייס. בוא נלך פה לעיר החדשה הזאת. איפה זה העיר החדשה? תסמן לי. סימנתי, בוורוד. אוקיי. לא עידו, אחי, תודה רבה. עידו, אתה אוהב מוזיקה נורא מה זה טיורס? מה זה טיורס, אחי? להראות את הסטייק, אני תחפר לכם את הסטייק, אין בעיה. כמה זמן לייב כבר? 1:20 דקות. כמו מה, דני? אותו מקום, לא, תנחתו איפה שאתם רוצים, חבר'ה, אתם לא חייבים לבוא איתי, לא, אל תבואו איתי. תנחתו איפה שבא לכם. דני, שידרנו גם מורדו. אתה מכיר את המשחק הזה? אנחנו משדרים הרבה דברים, אחי, אני לא משדר רק פורטנייט. איזה דילי יש ברמת נשקים? מה זה? צריך לסדר את זה שזה לא יהיה ככה. נו, באמת, אחי! למה שתבוא אליי? טוב, סיימנו שרתים. איזה סטים סטאק מגעיל. למה? מה יצא לכם מזה שאתם הורגים אותו? נמאס.
הבאתי לו. די, נמאס. כן, אני מבין אותך לגמרי. אין אחי, זה היום החופש שלי ואני רוצה ליהנות ממנו, אף אחד פה לא יעשה לי פה ברדק בלייבים. תפסיקו כבר, מה יש לכם? באמת, אתם ילדים קטנים. טוב. תצא על הפוסט, משחק רגיל אחי. אין לי כוח להישאר. יאללה בוא. חנקתם אותי. ודימו, יא נוכל. מה הולך, יא אח? מייק, בכמה אתה? 29 אחי. מייק, תראה קישור ללייב. איזה קישור? של מי, אבי? זה כבר נהיה מגעיל. אני יודע שהרבה דברים, אבל... לשחק, רוצה ליהנות. היום אני בחופש, מחר אני לראות עובד. את הסטייק. הנה, אני אראה את הסטייק, רגע. איפה הסטייק? איפה ודימו הנוכל? בא להגיד שלום בצ'אט. להראות את הסטייק, הנה הסטייק. הנה. מייק, מה קורה? הגיעו הליך... לא, עוד לא, אסף, עוד לא, אחי. קודם דיברנו על זה, עוד לא. מייק, ניצחת העונה? כן, אחי, דניאל. ודים, שמעת מקודם מה אמרתי? אתמול הילד שלי קם ב5:30 בבוקר ודרש סטייק. מחר שבת, כן, אבל מחר אני נוסע לצפון היום ואני חוזר רק מחר בערב, חבר'ה. זה לא נראה כמו סטייק? זה קוביות של סטייק, אני לא יודע אחי. מתי אני חוזר, אז... בגלל זה אני אומר לכם, אני רוצה לשחק. מדיום, סוף הדרך. זה משהו זה. מדיום גם, לא סתם. מה, ניתן לו לאכול זה? לא מדיום, מה קרה? מייק, מה זה הסקין הזה? זה נמצא בחנות, אחי. איזה 1200 V-Bucks אני. יש לך ילד? לא, עוד לא. שנה הבאה בעזרת השם. נעשה ילד. נזמין חלקים מאמזון ונעשה אותו. לפחות לא באלי אקספרס, אתה אומר. כן, לא, אלי אקספרס לוקח להם... לוקח זמן, לוקח זמן. מעדיף לשלם עוד טיפה, אחי, ולעשות משלוח מהיר, אחי, תוך 4 ימים. או שאני אחכה לאמזון שיגיעו לארץ, ואז יהיה לי משלוח תוך יום. לא, במילא הם מגיעים לארץ. יש לי אמזון פריים. אני הרגתי אותך, יש. בסדר, אחי, תהנה. טייק רק מדיום רר הכי טוב, יהיה סבבה, אחי. איפה אתה רוצה ללכת, מיק? בוא נלך. מייק התחתן מזמן? מייק התחתן, איפה? אני אלך ללוי. מייק, התחתנת? כן, אחי. אבל לא עשיתי מסיבה וכל החתונות האלה. חתונה סודית. בעצם חתונה אזרחית. באמת למה לקרוא קאקי, לא יפה, לא מכבד. מייק יהיה לייב בערב. הרגע אמרתי שאני לא אהיה בבית, אחי, יש לי נסיעה לצפון. פשוט לא מקשיבים ואתם נותנים לי לחזור על השאלה שלי, כאילו על השאלות שלכם 1000 פעם בלייב. מה זה הסקין הזה? נמצא בחנות, אחי, לך תקנה. שים את הקוד של הולי מייק. על הסירה אתה נוחת? הספינה, אחי, כן. לא, תשאיר לי את זה בבקשה. קח. תנק יו. קח את אם הכדור. יש... לקחתי. איך אני עושה שזה פותח לבד דלתות? בהגדרות. אגיד לך איפה. זה אוטו רן, אוטו אופן. לא, אוטו אופן דורס, כן. כנס לי לגלגל שיניים, גלגל שיניים, ואז תרד כזה למטה. ממש כאילו לפני הסוף יש לך אוטו אופן דורס. שנייה, אני אסתכל. רק יאסוף לי פה קצת עץ. אתה לא עונה בבקשה תענה, אלכס, אתה תהיה בערב. מי זה אלכס, אחי? אתה לא מכיר את אלכס. מה אתה רוצה מיני אחד? כן. לא. איזה כיף זה עכשיו לשחק וליהנות ממה שאני עושה. אתה פאק? בוא למטה, בוא. פה לידך. תהנה, כפר. Thank you very clutch. יו, זה מחרפן אותי שזה ככה. רגע.
מה זה הסקין הזה? זה סקין מהחנות, חבר'ה, נמצא בחנות למי שרוצה לקנות, כמו קוד אולי מייק, תקנו אותו, אחלה של סקין, יש לו גם בקפק טוב, יפה, חמוד. הנה, תודה רבה. ומה אמרת? ללכת לגלגל שיניים, לרדת עד למטה, ו... כן, תרד עד למטה, כאילו בגלגל שיניים, כן? כן, כן. ואז תגלגל כזה למטה וזה נקרא אוטו אופן דורס. מצאת? כן, כן. מייק הגבר, אני יכול רק... אני כל יום רק מחכה ללייב שלך, זה פשוט כיף, חולה עליך, מקווה שתקרא את זה, יא גבר, אתה יותר טוב מבדימו. לא, מה זה? מה דווקא מבדימו? תודה אחי, מעריך את זה, אבל מבדימו גם אחלה גבר. עשה לו נעים. כן, אה? too much information. אני לא אוהב שאנשים שילדים מדברים על יוטיוברים, כאילו... מעדיפים מישהו על מישהו אחר. נחלכים עליו. בסדר, אתה מעדיף מישהו על מישהו, בסדר, אתה לא צריך להגיד את זה. זה טוב, כאילו, למשל אם אני עכשיו אכנס ללייב של מישהו ואנשים יגידו שאתה יותר טוב מאולי מייק, זה מבאס כזה. זה גם לא מעניין אבל, כאילו, אתה יודע, כן, אז מה אם אתה יותר טוב או כן, פחות קודם טוב, כל זה לא מעניין רלוונטי. וזה... אתם פשוט פוגעים באותו בן אדם שאתם מדברים עליו. כאילו, אנחנו לא מדברים עליכם, כן? אני פה, אחי, חוצב. זה כמו שתראו שפתאום איזה סטרימר רושם, כן, כפיר צופה יותר טוב מאבי. זה לא במקום. כן. זה בדיוק כמו שלתת לאיזה צופה אחד מוד כי מגיע לו, ולך אני אומר, לך לא מגיע, אני לא מביא לך מוד. זה מבאס אותך, נכון? יש פה בננות. זה לא מה יעזור. זה כל הבננות האלה? מה נסגר פה? בננות זה מלא לך את החיים, אתה לא צריך שילדים. כמה? זהב. ודים מלכנו, מחר ודים מקבל קוד לחנות ואז זה רק ודימו בחנות. סוף סוף אתה מביא קוד לחנות ודימו, too late אחי, זה כבר קיים שנה כמעט. מזל טוב, עדים. מה, קריסמס זה כבר הוציאו את כל הקודים האלה שלה בחנות. אנחנו רואים אותו... או כאילו, מה, איזה חודש אנחנו? חודש חמישי? כן, זה כבר משהו כמו חצי שנה. אתה רוצה סנייפר? אני אקח, כן. בוא, איזה סנייפר זה? ירוק. ירוק? כן. מה זה סנייפר ירוק? הנטינג. לא. שחרר ממני, אמרתי. שחרר ממני. לא תפסתי אותך. שמעת את זה, ודים? שמעת את הטס? זה נכבה, נכון? מייק, ומתי התחלת להתאמן במכון כושר? אני לא מתאמן במכון כושר, אחי. גיל 2. אבל כאילו הייתי פעם מתאמן, כן? התחלתי מגיל 15 אם אני לא טועה, 14 אפילו. והפסקתי לפני איזה 3 שנים בערך. עכשיו אני מתאמן רק במיטה. יא. מי זה? תראה איפה הלכת, אוכל. כן, אני מתקדם, אחי. חוצב. כמה אתה צריך לחצוב? מה? אני לחצוב הרבה. איי. מה תוקף? כן. מטורף. מה אתם רוצים? אני קם בבוקר, אני עושה כאילו תרגילים לבטן, שכיבות צמיחה, וזה, אתה יודע, קצת משקולות, ואני מתאמן. כדור. זה שלי. קלפוס, בוא לפה, בוא שנייה.
זה שלי. מה זה? זה נשמע כמו אוגר. זה מטריד, זה אלוהים! קח מייק, יש לי מתנה בשבילך. או בייבי, let's go. אתה תלך, אני אבוא עוד מעט. טוב, בוא נתקדם. זה הזון, כיוון הזון. תתלהב. רגע, בוא נשים קצת מוזיקה. או, יש פה צ'אג אחי, אם אתה רוצה. המקום נרים אותו? לא ממש. כאילו יש לי 4 מיני, אז אתה מצנר את הצ'אג, אבל נראה לי מיני. עם 6 מיני. לא, תשאיר מיני בדיוק. תל אביב, מייק, גם אני עליך עמית, בוא נראה, חולה עליך, דבר עליך עמית. אתה מדבר אליי. נתן, מייק בן כמה אתה? 29 אחי. עוד מעט 30. עוד 4 חודשים אני בן 30. וואו, זהו, נגמר. נגמר? למה נגמר אחי? נגמר, עזוב אותך. זהו, אתה אומר עברת חצי מהחיים, נכון? עשית חצי, נשאר לך עוד חצי, זהו. האמת שרציתי לשים איזה שיר אחר, שנייה נשים אותו. טוב. הנה אנשים, קלפוס, הם יורים עליך. רגע. הם יורים עליך. עליי יורים? כן. אחד בנוק. אחד בנוק. בוא תעזור לי. מה? איפה ממני? הוא לא. וואו, לא ממש כאילו. נו, העץ המסריח הזה. קפץ. איפה הוא הלך? מתים, אחי. מי זה? זה יש פה טראפ. עליך יורים? אני לא, לא, אני פשוט הלכתי, אז שברתי את הטראפ שהיה פה. רגע, מה זה הנשק הזה? זה רייפל. איפה השטגן שלי? יאללה, זריז שלא יצלפו בך, אתה עומד לי במקום. הוא גם עמד במקום וקיבל צליפה, אחי. זון, קלפוס, קדם לזון. לך, אני בא. לך אתה, אני עם כדור. רוץ, אני אדחוף אותך. שמן. גם כדור לא יעזור לך לדחוף אותי. אני שם לב שאתה חוסם אותי. לא זז. שיר טוב זה. יש אנשים 120 לך. 74 קיבל הדשוט. איפה 120? בדיוק עכשיו זה 150 לך. מולך אחי, סרט, נו. ראיתי כפר עליך, ראיתי. אני בא להם מפה מלמעלה. הם פה לידי. הם פה עליי כלפוס. או, בייבי. איפה הם? פה עליי.
יש מישהו למעלה שם, כן, נעלה. באיסט. אחד בנוק. הוא באיסט קיבל 32. עליך יש עוד מישהו? לא, אני סיימתי, פשוט הלכתי אחד פה. חבר שלו למעלה. עליי קלפוס? כן, כן, כן. איפה אתה, אחי? למעלה, אתה נלחם? הנה, הוא פה עליי למטה, אחי. לא רואה אותו. שתי מיניז. אני בא אליך לזון, הולך לזון. יש מישהו למעלה מאחוריי, אז תיזהר. הנה, הוא רץ למטה, קלפוס. אני בורח, אחי. לך לזון, אחי. מת, אחי. נו, פיזדיאץ. בוא נבוא, קלפוס. תגיד, יש לך ביג שילד, קמפייר, משהו? יש לי כן. בוא אליי, בוא לזון. אני הולך פה לגייזר הזה ובא אליך. אם נעצב לי באנר או משהו, תודה רבה. אם יש מצב שאני צריך לבנות מחשב, כן אחי, בוא לדיסקורד. כך. קח גם את זה על הדרך. ביג שילד יש? לא, יש לי רק מיניץ. סבבי. אוי, שכחתי שיש לי את זה. למה זה לא זורק? יאללה, יצאנו מכאן? כן. אני רואה אנשים. איפה? רחוק, נורת' איסט. אני רואה אותם. לא, יש אנשים פה, אחי. איפה? ממש פה למטה. אני עיוור? אחי, פה. יש אחד גם מצד שמאל, אחי. אומייגאד, איזה רימון קיבלתי. אומייגאד! מה? אוקיי. כמה ביט הייתה לי? 10,000. אומייגאד, אחי, מה זה? תראה. עדיין יש להם. אם סידרו את הפיק בישראל? לא. כאילו, תלוי באיזה שרת אתה, יש לנו שרתים יותר רגע, טובים שנייה, ושרתים קלפוס. פחות טובים. ראית כמה רימונים הם זרקו עלינו? כן, אחי, מטורף. בבקשה, מתקט משהו. סוקה. זה באג? לא, זה הפינק שלי, אחי, יש לי פינק טוב. אתה עדיין חי, לא? אני כן. אתה חוצב עם שתי גרזינים האלה? כן. כן, כן, אוקיי. נראה לי מוזר לרגע. איך, יש לי 40? יש לי שתי אינטרנטים בבית. יש לי שתי קווים. זה ששרת באירופה, אתם יודעים, אירופה גדולה. אירופה יכול להיות קרוב, אירופה יכול להיות רחוק. יחסית קרוב רחוק.
כמו שתגיד ארצות הברית, ארצות הברית יש לך מזרח ומערב, זה הבדל של שעות. יש שם 2 ויש אחד עליי. ירד למטה, כיוון לזון צריכים. טוב, אני אתקדם לזון, מה אכפת לי? יש פה מישהו. מה? אני בהלם! אני לא יודע איך עם השוקולד שלו. נו! סימיני. רגע. איזה אוזניות יש לי? הייפר קלאוד X2. היה לו ראש! קיבל 12 לפול דמג'. איפה אני גר? באזור המרכז. איזה משחק! אוח, אלוהים. יש לי קאפ חבר'ה, אני לא תמיד 30 פינג. רגע. יכול להיות 60 פינג, הכל טוב. זה לא משנה איפה אתם גרים בארץ, חבר'ה. משנה כמה אתם קרובים לשרת שלכם, לארון תקשורת שלכם ברחוב. אני בהלם! דרך אבניות זה עבר! היה קיר! איזה נוכלים! איזה באזה. איי. רגע, עשיתי לשנות פה את זה. אנחנו עם משחק פיזדץ, אחי. יש לי מדורה, כן, אבל אני לא יכול לשים אותה מחוץ לזון. אני חיכיתי להגיע לזון, לסגור על עצמי מאיפה שיש את הדרופ, שם, לשים את המדורה, לקחת את הדרופ. הוא היה שחקן גרוע, סך הכל. איזה אחבר במקלט יש לי? אני משתמש עכשיו בלוג'יטק, אני אומר, בקולר מאסטר MM830. אחבר סוף הדרך. עשינו עליו גם ביקורת, הוא עולה פחות מ-300 שקל, באמת, אחד האחברים שאני הכי ממליץ עליו לקנות נכון להיום. אחבר מדהים, כאילו. תראו את הסקירה, זה הסרטון האחד לפני האחרון שהעלינו לערוץ, אם אתם רוצים. והאחבר הקודם שלי גם כן ממש טוב, זה הלוג'יטק G300S. הוא עולה משהו כמו 150 שקל, בין 150 ל-120 שקל, תלוי איפה אתם קונים, גם כן אחבר מדהים. איזה אינטרנט אני המחשב גיימינג שלי נמצא על בזק, והמחשב סטרימינג שלי נמצא על הוט. לעשות אדיט. איזה מזל, אחי, איזה סנייפ, איזה מזל. לא, אחי, אני תכיר, באמת לא... בטח שהיה קיר, אחי, אני לא יודע איך הוא פגע בי. נראה לי באצבע של הרגל, אחי, פגע לי. קיצור, רציתי להגיד לכם שזה לא משנה, כאילו, לישראל יש יציאה אחת החוצה לחול, כאילו, ברמת העיקרון. אז זה לא משנה אם אתם מחוברים... אתה עושה את ריקוד הזה שלך, נכון? ריקוד האוגר שלך. קיצור, לישראל יש יציאה אחת מרכזית לחול, לאינטרנט. אז יותר חשוב... מה עם אדריאן? שלום רדמונד. אתה לא עושה שרתים? לא, אחי, זהו, מספיק. חנקתם אותי בשרתים. עוד עכשיו שרדתי, הגעתי לסוף, אבל... איך זה... בגלל חבר שלו, אבל חבר שלו מת. GG איזי, מה קורה, אחי? אליאור, תודה רבה על הסאב. אם יש לך פינק של 1000, אחי, תפנה לספק שלך, אחי. זה לא צריך להיות ככה. בפרדייס, חלפוס. פרדייס. מייק, אתה נותן קוד בצ'אט? אני לא נותן קודים בינתיים, אחי. אני הפסקתי עם השרתים. עד שתהיו, לא רוצה לפגוע בכם, אבל אתם פשוט לא בני אדם. זה לא אתם, יש חלק קטן ממכם שפשוט חושבים שזה מצחיק וכיף להרוס לנו את המשחק, אז הם הורסים לכולכם. כן, אתם הורסים לי את המשחק, אז אני הפסקתי עם השרתים. עכשיו אני על 70 פינג. 67. לא כל הזמן מקבל 30 ומשהו פינג. כשאני לא בלייב אני על 59-60 פינג, יורד ל-55, כשאני בלייב אני בין ה-70 ל-80. זה תלוי איזה שרת אתה מתחבר אליו, הרי לפחות יש מלא שרתים. לא, אבל אל תשכח שאני על 8,000 ביטרט, אחי, זה לוקח המון מהאינטרנט. אני גם, אני על 10.
כן, אבל יש לך שתי אינטרנט, אחי. זה נכון. בתיאוריה זה לא אמור לשנות לך שתינה. יש לך נשק? הנה, אני לוקח מפה. קח את הסנייפר, יאללה. בוא אני אתן לך נשק, בוא. לא, זה בסדר. נחתו פה אנשים בכלל? כן, נחתו בבניין הגדול ראיתי. אוקיי. אני רואה אותו. עוד עם הדאבל אני רוצה לפגוע בו, גועל נפש. מה? וואלה. הוא שותה שם שילדים, אחי. שם למטה לאנצ'פד. טוב, יורים בי. נוק. חוץ. חווה שלו למטה לקח את הלאנצ'פד. חווה שלו עולה למעלה. אין לי בניות, אני יכול להגיע למעלה? נראה לי אני כן יכול להגיע. אתה בא לעזור לי, נכון? אני למעלה. הוא הכי למעלה. אני הכי למעלה. טוב, אז חווה שלו פה בינינו באמצע. פגעתי, אבל זה עשה לי היטמן, זה לא... איך אמרתי לי, אני בש... מה? שים תקרא. יאללה פה שלך. מה 31? תמות כבר, אוף. טוב. איפה אתה? גבר. 31, אלוהים. אני נודע לכם שאני פגעתי עם הנשק הקטן הזה, כאילו הנשק שמעיב, אבל זה עשה לי היטמרק וזה העיף אותי קיבינימט. אני לא יודע איך לא קיבלתי פול דמג' מזה. GG הנוכל. אין לי בניות, אחי. מייק. יש לו פה ריב, יש לו פה... אתה לא אוכל את זה, בונה ולוקח את כל הלוט. איך הוא הרג אותי מהלימון הזה? מה, אין פה כלום, אחי. לקחתי דראם גן ולאנצ'פד וזה. וריף טו גו. סבבה. עכשיו אני צריך הילים דחוף. מה, זה פגע? לא נראה לי שזה פגע. אתם יכולים להסתכל בלייב? פוטינקה! איך יש לי סקיל של דוקטור דיסרספקט? יא. פוטי, אתה בא לשחק? נוכל עם זקן צרפתי. יש פה מלא ריפטים, טוב מאוד. ימצא לי מיניז, שילדים, עניינים, בלאגנים. גם לך וגם לי. כן? סבבה. טוב, אני שם פה את הסנייפר. לפוס מפספס פה חזלות. הופה, שלום. זה פגע אחי, כמה הורדתי לו? כמה הורדתי לו? בוא, יש לי מיני אחד בשבילך. לא, אני בשתי ביגים. זה פגע, הורדת לו 86 שילד, היה פול שילד, אה? טוב, אנחנו בזון הבא. בגלל אתמול. מי לא עונה לך? בייבי. יש פה מיניז. אני עם שתי ריפטים פשוט, אז אני לא יודע מה להרים. אני יכול להרים את המיני, אתה רוצה. סמן לך? אני בא. הבנתי. אנשים התחילו להשתמש ברימונים חזק. אני יודע, ג'י. זה מוריד מלא דמג' הרימון הזה. כן. יש פה ביג שילד קלפוס, בוא תיקח. יש פה עוד מיניז, נראה לי... לא יודע, אני חייב לזרוק משהו, להרים משהו במקום.
נראה לי אני אזרוק... אבל סנייפר אני טוב לסנייפר, ויש לי 2 ריפטים. מה הייתם זורקים במקום? נראה לי הייתי זורק את ה-M16 ומשאיר את הדראמגן. Don't you think so, boy? טוב, ה-M16 אני צריך. זה מה לקחת. תביא את הסולט רייפל, נוכל. זה שלי, אבל אני לא יודע מה לזרוק. לקחת את המיניז? כן, השארתי קצת. מה זה התיק הזה? זה רק ליוטיוברים, אחי. אם אתה שם את הקוד שלי בחנות, אתה מקבל גם את התיק הזה. תן להרים את הזה. עוד לאנצ'פד, 2 ריפטים, 2 לאנצ'פדים. נייס, not bad. not bad, boy. אפשר להגיד שמייק נייד. כן. תהיה לידי, אני יכול לקחת אותך לכל מקום במפה. פשוט אחי גט טקסי. פלג, שיט, בוקר טוב. מייק, בוא קבל גפה ותביא גם פוש שחור, מת. Are you sure about that? יש מצב אתה שולח? מה אני שולח? יש לי היום יום הולדת, בגלל זה לא הלכתי לבית ספר, שיהיה לך מזל טוב, אחי יקר, עד 120. שים את הקוד שלי בחנות, אמרו לי מייק, תקבל מתנה ליום הולדת, אחי. תזיז את המצלמה, כי אני יכול לזוז, זה לא קשור למצלמה, זה אני. בוא ניקח ריפט, קלה פוס. יאללה בוא. אני נשמע מייק, אחי יקר, שלום, בוקר טוב, אינפרנו. מה העניינים, אחי, כמה זמן? What do you have been, bro? טוב, אני הולך, היה כיף, מייק, הגבר, אוהב אותך. עדן אהרון. תודה, אחי, שיהיה לך יום טוב ושבת שלום. זה חוצב יותר מהר, לא, לא, אחי, זה אותו קצב. במקום לתת 2 מכות עם הגרזן, אז הוא נותן אחד מהצד ואחד מצד ימין. 2 הצדדים. יש אנשים מרחבים באוויר, הם בדבר הזה, וואי. תראה פה. הם מטיילים להם פה, אחי. הוא לבן. עם 2, אחד אחרי השני. לא, אני ראיתי על מישהו אחר. איך אני בא אליך? אני יכול לקפוץ בדבר הזה? רגע. בא אליי כאילו? אני לוקח ריפט ובא, כן. הם עליי. אומייגאד, אחי. אומייגאד! דרמגן, סוכה. עוד עלות לקחו, איזי. ואיפה כל הפוס מטיירת. הם פה חוגגים על עלות. ניתן לו. זה המצד שמאל שהם באנשים. יאללה פוס, אל תראה. איי. אבל ההוא, יכלת להרוג אותו, אחי, היה לך סנייפר, הוא עומד שם ושתה מיניס, יכלת להביא לו כדור אחד, להוריד אותו לנוק. כדור אחד, אחי. מה שקרה, נאנסת, כן, אנסו אותי שם. אין, אחי, הדרמגן, אתה לא יכול להחזיק את הבריאות עם הדרמגן. מה, פניות נגד דרמגן? לא נשמע כאילו. אחי, 2 ירו עליהם דרמגן משני הכיוונים, ולא יכלתי פשוט לבנות, נכנסו לי בתוך הבניות וגם ריססו לי את הצורה. והיה לי שם כאילו ריפט, יכלתי לברוח, אבל... לא יודע. יכול בבקשה לקנות לי את הריקוד ב-500 V-Bucks? כן, אחי, עכשיו. אולטימט, לא ראיתי את השאלה שלך, בוא נראה. זה משנה אם עושים שעד 180 FPS, וזה לא משנה.
זה תלוי במסך שלך, אחי. לפי המסך שלך תגביל את הפריימים שלך. אין טעם, כי אתה לא תראה מעבר לזה. אם יש לך מסך של 60 הרץ, תגביל אותו ל-60. בוקר טוב, עדי. מייק, אתה שמח היום? אני כל יום שמח. רק כשאני אותך בלייב, אחי, אני נהיה עצוב. צוחק איתך, כן? בואו נשים קצת מוזיקה עם יותר קצב. טוב, מיסטר קולה, מה הקוד? אין קוד בינתיים. Here comes the money. כל שיט, אתה לא עושה שרתים? לא, אתה לא עושה שרתים. Here comes the money. Money, money, money. יאללה, מתחילים עכשיו. רגע, יש לנו תרומה, $5 מפיקס. בוקר טוב. בוקר טוב, אחי יקר. שבת שלום, אחי. Thank you very much, very clutch, על התרומה של $5. שוב, תודה רבה על התרומה של $5 מפיקס. תודה, אחי. נעוריי, מה הולך עם מלך? לאיפה הולכים, מייק? נכון, הפאפ החדש הוא חרא? כל המשחק נהיה חרא. אני אגיד לכם את האמת. יש פה אנשים עכשיו, לא, אתה פוגע בנו, אנחנו שחקני פורטנייט, אל תגיד על המשחק הזה חרא, למה אתה משחק אותו? אין משהו אחר לשחק, אבל המשחק בעדכון האחרון בסיזן 9 נהיה חרא ומגעיל. כל אותו מקום קלפוס, ללייזי לגון. פוטי הגבר, שלום שלום, בוקר טוב. מייק, תראה את הקעקועים שלך? אין לי קעקועים, אחי. זה סתם, זה אשתי צעירה. לא כאלה שהוא יכול להראות לכם. לא, זה פשוט אשתי אתמול, היה משעמם לה וצעירה עליי, ועדיין לא התקלחתי. הסיזן טוב רק הפעם חרא. לא, אחי, את כל החרא הזה של ה... מה זה כל הבולשיט הזה? אני לא מרגיש שאני משחק באטל רויאל. עונה 6 הייתה הכי כיף. עונה 4, עונה 3. עונה 4 בעונה 3. למרות שלא שיחקתי עונה 3, הגעתי לקראת הסוף, אבל זה היה הכי כיף. התחלתי רק בסיזן 4 לשחק טוב, זה בפורטנייט. נביא לך זה? שאתם כחול? לא, יש לי. פה. הכל טוב, הכל טוסט. יש פה כדור. I know. זה מה שלקחתי מקודם. זה משחק שכמעט ניצחתי. מבין שהיית פה. לא מצאת מיניס קלפוס? זה אתה שם מלחף? זה שם אתה מלחף עם הכדור? כן. גנב. גנב! גנב! תפוס אותו! אני אשאיר פה את הכדור. אתה רוצה מיני? קח לך פה. הכל טוב. איזה מציג הבאגה של הסקייטבורד, אי אפשר לרדת ממנו. בחיים לא השתמשתי בו, אחי. לשנות כותרת? למה אמר שהוא בכותרת? שרת פרטי? בסדר. סורי. עשו לי ווין בטוח הבאג החנה הזה, עדיין זה לא ירד, אל תיקח, אחי, עד שיסדרו את זה. זה לא כל כך שימושי. אז כאילו, אם אתה רוצה ללכת לזרום, כן, אבל... החשוף כל כך, אחי, שאתה יכול לקבל לייזר.
מה נסגר עם החוסר לוט שיש פה? זה לא נותן לי לרדת עם... זה מה שקרה אתמול לשוגה, ראיתי בלייב שלו, ואז הוא היה עם כדור, ופשוט זה לא הצליח לרדת מהכדור, ואז הוא התקדם למישהו, שבר לו את הכדור, ואז ככה הצליח לרדת. אומייגאד, אתה רוצה את המיני שלך? נחתו עליך, קלפוס. כן, ראיתי, זה נוכל ארמני. קח. מה, יש לי מיני זכן, עם 6, בנפוד. עד עכשיו פתחתי אולי איזה 10 תיבות, ועדיין לא יצא לי כלום מהתיבות האלה. עדיין לא? מה? לא יצא לי משהו טוב. לא יודע שעשרי יותר טוב. נו מה? אני בהלם. אתה רוצה חץ וקשת? יש פה למעלה. נאו. אני אעשה עם חץ וקשת, אחי. תקשט אנשים. i7, דור שביעי, זה דור טוב? כן, זה מעבד טוב, השאלה בשביל מה, אחי? אני לא יודע מי הכניס לכם את הרעיון הזה לראש, אבל i7 למשחקים זה לא משהו שאתם צריכים. i5 יעשה עבודה מעולה בשביל... כאילו... אבל עדיף כבר לקנות i7, אחי. עדיף, תלוי בתקציב, עדיף לקנות AMD אם אתם... כן, אבל אין הרבה הבדל, אחי. מה, אתם מוצאים עוד 200-300 שקל, ואתה מקבל i7. אין, המחירים שלהם היום זה לא... זה לא הבדל במחיר. אבל אתה מסכים איתי שמי שרוצה עכשיו לקנות מחשב, שלא יקנה מחשב, אתה יודע, לחודשיים-3, יקנה אותו לפחות 3 מי שעכשיו רוצה שנים. לקנות מחשב, אם אתה לא משקיע יותר מ-6,000-7,000 שקל, תקנה AMD. כן. אם כבר. אין טעם. אתה רוצה בכלל קלפוס? יש לך בניות? צריך לחצוב! או שאתה מטייל עם הכדור הזה. אתה נהנה, אה? תהל, אחי. זה כמו שזורקים ילד לבריכה, אחי, פעם ראשונה. הוא מתלהב, תהל, אה? אחי. נהנה לי מהחיים. איך נצא מהכדור בכלל? יאללה, בוא נתקדם, נלך למקום שיש בו אנשים, אולי נילחם. אל תצא, תביא את הכדור, שיהיה איתנו. בוקר טוב, אדר. שלומך? פוטי. נראית פוטי מרשם. אדר פעילה בצופים גם. אין לי פעילה בכל מקום. אנשים פה עליי. אחד בנוק. מה הוא מנסה לעשות? אין לי מושג. אתה לא תפגע בי. אומייגאד, אני לא יכול לצאת... אוקיי. יא מניו. עצרת אותה? ראיתי אותה. ועדיין קלפוס בכדור מטייל, במקום שיעזור לי, הנוכל הזה. מה לקוח את הקטלות? אני בהלם. הנה, אני עוזר. מה שלומך מייק? שבח לאל. כל טיל. למה אני לא יכול לצאת מהכדור? צא מהכדור! אתה לא יכול לצאת? יצאתי. אני לוקח את הכדור.
אתה בטוח? כן. Are you sure about that? טוב, אני לא ארס לך את הכדור. אני מחפש עוד אנשים, קלפוס. אבל תהיה לידי, תהיה צמוד. אם אני מעוניין בבאנר ולוגו, לא, קח את הכדור, מייק. אני מעוניין בבאנר, אבל אני רוצה מעצב טוב. אבל טוב! מוזמן להיכנס לערוץ של הולי מייק ולדבר איתו, אני לא צריך. אני כבר אומרת להחליף את הבאנר שלי, הוא כמובן קיים שנה בערוץ. כל אחד מכין לי באנר ולא עושה לי משהו טוב, כמו שאני רוצה. מבאס. אנשים. אתה רואה מישהו קלפוס? לא, אני אעשה אני רואה לי רק אותך. אתה יודע, עושה לוט. אנשים בדבר הזה, אחי, מרחפים מפינה לפינה. איך הגעתי לפה? מי אתה יורה? נלחמים שם מכיוון נורס 30, אחי. אוו, נפץ. כיוון נורף? כן, אבל הם רחוקים. אני רואה אותו בשבל הזה. לא, זה רק הסקייטבורד. לא. פגעתי זה הסקייטבורד, כן. יש אנשים אבל בזה. משחק כזה. בוא נתקרב. מה, אתה רוצה להתקדם אליהם? יש שם, אחי, שתי דורים. אני אנסה לשבור. זהו, הכל נפל. אחד אחד בסטרים מת, הזה. קיבלתי קיל. קיבלתי קיל אחד. בוא, אתה רוצה ללכת לשם, להביא את הלוט? בוא. היו שתיים שנסעו באוויר הזה. כן, I know. נראה לי יש פה יורים מישהו. בי. סאוף ווסט. יש שתיים עליי. יש שתיים עליי, קלפוס, בוא. אני מת, נראה לי. לא, פוטי, לא ענו לי, אני אנסה לתפוס את המד פעם. מוזר. נייס. מי עושה רדיטים? למה אני בונה ככה? איזה הפתעה. בוא, אני חייב לסדר את הרצפה שלי, מה? אתה שונא את הוט? מה קרה? YH גיימינג, מה הולך, יא אח? שים סלאפ, מה אתה עושה? רגע, אחי, רגע. אני לא יודע איך זה הפך לי את הבניות. יש לך שם שטגן סגול אצלו. מאחוריך. אני עם סגול. אני רואה שתיים כחול. בטח זוכר אותך, אחי, נפגשנו בגיימרס.
יש פה שתי סלרפים, אולי אני אקח אותם במקום המיניז, מה אתם אומרים? לא, לא. קדימה. כך. רגע, אני רוצה בטוח לשתות. שיש לך שטגן סגול, אחי, אני רואה שיש לך כחול בסלוט הראשון. כן, יש לי כחול. נו, אז קח את הסגול. אני אקח, רגע. אוי, איזה נוכלים. כן. תשמע, לבזק יש את הבעיות שלהם ולהוט יש את הבעיות שלהם, אין מה לעשות. איפה הכדור? הכדור רחוק, היי! לא נעים. איפה הוא ניסה לצלוק? זאת השאלה. מה? או, רזמיקו, תודה רבה. אתה 40 דקות חכה על הקו, לא נעים. נו, פizdiet. או, בייבי, ריקס טו גו. במקום מה אני אקח את הריפט? תשתמש בו. לא, לאן נשתמש בו? לא, אני צריך אותו. יש שתי לנשפידים, אין לך מה לזרוק. סנייפר אני צריך. נראה לי אני אזרוק את הטונגן, את ה... טומיגן? לא יודע, מה נזרוק? מה הייתם זורקים כדי לקחת את הריפט? תודה רבה, רז. כן, הוא הולך לעשות לכם איזה 3-4 שעות שרתים הוא אמר. זד החמוד הזה. לא יודע, אבל יש לך 10 שניות להחליט. סנייפר? לא, סנייפר אני צריך אותם. אז תעזוב את הריפט, מה לעשות? לא, ריפט זה מאוד יעזור לי. במקרה חירום. טוב, זרקתי את הסנייפר למרות שבחיים אני לא עושה את זה, אבל... יאללה. אני אוותר על הסנייפר. נו, היא לא מציין אותך. מה זה, 2070 או... 7700? קודם כל אני כבר 7700K ו-2070X. וזה תלוי בתקציב שלי. פאק מן, אם היה לי סנייפר עכשיו הייתי צולף בו. לי יש 2700X ואני ממש מרוצה ממנו. אז אתה יודע, כל אחד והשיקול שלו. הוא התקדם? נראה לי שהוא למטה. או, וואו. אתם מבינים מה זה? אתם מבינים מה זה סנייפר? ביי ביי. איך הוא התקדם לשם אחי בלי שאני אראה אותו? אני בהלם. לא יודע. הוא ינחת עליי אגב. איי! איי! איזה נוכל. בייבי. אם אני ארד למטה אני מת, אגב. כן. אני לא יודע מה לעשות עכשיו. תסיים אותו, אין לך מה לעשות. אני לא יודע מה לעשות, איך אני ארד למטה? יש לי קמפייר אבל יש לי לאנצ'פד, איך אני אשים את הלאנצ'פד? מה אני אמור לעשות, חברים? אם אתה תשים מדרגות ותרד למטה, נראה לי אתה תשרוד. בייבי. שים קמפייר. זון, לא שמתי לב לזון. אני לא מסנן, אני לא עונה באלגנטיות. יא. יש איזה חנות שתעשה איתה טרייד על מעבדים, קשה לי להאמין, אחי. טוב,
רוצה לקנות 16 ג'יגה רם, לא חדש. פה גם אחד. מה זה רם? 2000. מה קורה גולג'י? איזה הגדרות אני משחק? הנה תראה. $2,000. אני הייתי קונה... אופס! מאיפה הוא הגיע לפה? איך הוא הגיע לך? וואו. תקשיב, אני הולכים להפיל אותי רצח. יש לי RPG. בין 2070 ל-X, תדר יותר גבוה, אם אני לא טועה. שחקן זה לא פרייר. סתם, רגע, תכף. 2070 עם לוח M נורמלי ו-16 ג'יגה רם של 3000 קלוק ספיד אתה יכול לקנות ב$2,000 נראה לי. מולך, תיזהר, בין העצים. נו, תראה איזה משחק, אחי. פשוט הבן אדם קופץ עובר לי את כל הפניות, אחי. מה הלוז? טק, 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 טק. די כבר, נמאס. עכשיו ב$5,000 זה בסדר? כן אחי, זה מעולה. השאלה איפה אתה קונה. אם אתה קונה ממישהו שיודע איך לבנות לך את המפרט ב$5,000, כן זה מחשב מעולה. איי איי איי, נשק חרא מגעיל, אבל... התחלתי להביא לו RPG שם באלוהים, אבל... הייתי גם הורג את עצמי. החנות זה החנות, אחי. הייתי יותר טוב ממנו ושם עובדה שתפסתי עליי והאיגראונד. אבל חשבתי השלישי יפיל אותו, אז ברחתי משם. מה זה היה? אין עם לידור, בוקר טוב אחי. איפה הקודים? אין קודים עכשיו אחי, זה לא שרת אותי. קיצור, אולטימט פרפל, אם אתה רוצה להיכנס לדיסקורד אחי ונעזור לך שם בכיף בבניית מחשבים. אם אני זוכר את אור דה קינג, בטח אחי, זוכר אותו. חבר'ה, אנחנו כל הלייב על 250 צופים ורק 230 לייקים. חבורה של נוכלים, זה מה שאתם. אני לא אבקש שתעשו לייק, למישהו רוצה שיעשה. עוד 70 סאבים ואנחנו על 26,000. כבר גם שתעשו סאב. מה ההגדרות שלי? מה ההגדרות שלי? הגדרות... מה, למה זה? That wasn't supposed to happen? Party failed to connect. למה? אלה ההגדרות שלי אחי, אפיק אוף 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 אוף. אין בעיה, סקלרי, אני אסתכל על זה אחרי הלייב, סבבה? תודה אחי. זה בקשר לעיצוב, לא? קוטיניו, GG man. Thank you. אחי, אני זוכר את אור, ברור. אלמה, מה הולך? היא נוכלת. מה שלומך? ואני אעשה ככה. ואז בוא אני אעשה 50 מעלות. מה מייק, אני אבוא לשחק? לא. אני כרגע עם קלפוס אחי. אתה יודע שאני לא משחק סקואדים, נכון? מה הולך? היוטיובר עם האחות הכי טובה בארץ, שלום קרמבו. מה העניינים אחי? תראה את החנות. משחק הבא. את המחשב קניתי ב$5,000 שתדע לבנות מחשבים, הוא כבר בנה לי פעם, היום המחשב מגיע. מגניב, אולטימט, מה המפרט שלך, אתה יודע? אלמה אצלי הכל טוב, שורדים את החגים. מה העניינים מאור? בוקר טוב אחי. מה מייק? אוקיי, קראתי את זה. תראה את החנות משחק הבא. כולם לעשות סאב ולייק. קוברה, מה הולך? קלפוס, אני רוצה שתשרוד איתי לקראת הסוף. אם היינו שתיים היינו מפרקים אותם. אני לא הספקתי להגיע אליך. איך מתת? אני לא זוכר שמתת. תקפו אותי. וואי וואי וואי. תקפו אותי. איך אתה יודע, אתה פאקינג 1.95 במה? שיבוא אנשים תוקפים אותך, במציאות, אחי, זה אין אין ילדים, מה תן להם יקרה. סתירות מלמעלה. הפייסקאם הלך, הוא יחזור תכף. הולך לשתות מים. קניתי קונן ב$4,000, זה טוב, i5? לא הבנתי אחי. איתי, לא הבנתי. או, רפטור. כן, $6,000 זה... פרדייס, קלפוס. איפה?
פרדייס? יפ. או וואו, אוקיי, לא משנה. זה טוב הקונן? מה זה קונן ב-i5 4000? לא מכיר את הקונן הזה. לא יודע על מה אתה מדבר כאילו. איפה אתה נוחת קלפוס? בסוף, סאוף איסט. ראית פה אנשים נחתו? כן, כן. נראה לי נוחת אפילו לידים יש. אורייט. היי, קניתי מייק חדש לסטרים. מייק... מיקרופון כאילו. עכשיו אתה קנית אותי, אחי. אוקיי, לסטרימינג שאני עושה ושומעים אותי רק בצד שמאל של אוזניות, לא מבין למה. איזה מיקרופון זה? יש משהו בהגדרות, אחי. יש פה מישהו לידי, מייק. תתמודד. מייק, למה פייסקאם? דקה אחי, אני אחזיר את הפייסקאם, סבבה? לעבור קלפוס? תבוא. בלקברי? מיקרופון של בלקברי? מה זה זה? זה טלפון, לא? אומייגאד, הם שתיים עליי, נו, באמת. איזה גרון. קנית קונן ב-4,000 שקל, זה נשמע לי לא אני הגיוני. אציל אותך קלפוס, רק שנייה אחי. סבבה. נשמע לי בזבוז של כסף. מה עוד אנשים, אחי? אומי סוקה, אחי. אומי בלט סוקה. אחי, כמה אפשר לקרוא בבן אדם? מה זה השטקן הזה, אחי? אם זה היה פאמפ, הייתי פשוט מפרק את הבן אדם הזה. אם הוצאתי פעם כסף אמיתי על פריט במשחק, קניתי באטל פאס מזמן. זה מיקרופון אולפני כזה? אני לא מכיר, אחי. אני לא לוקח את הפאמפ הזה יותר, רק טקטיקל. אין טעם לקנות קונן ב-4,000 שקל, איתי, אחי, כי אני לא מבין למה. אתה יכול לקנות היום SSD, M2, NVMe, סמסונג 970 EVO פלוס, שזה נחשב אחד הקוננים הכי טובים שיש. לקנות אותו ב-3 טרה אפילו, אם אתה רוצה ממש ללכת ולהגזים, ואתה מדבר על... אתה לא עובר את ה-1,000 שקל, כאילו, אז על מה אתה מדבר? מה זה קונן ב-4,000 שקל? אתה יכול לקנות רייד ב-4,000 שקל. יכול לקנות מחשב שלם, אחי. יכול לקנות מחשב שלם ב-40,000 שקל. אני מעדיף טקטיקל, הוא יותר טוב ממנו. צריך לעשות לדיון הזה אפילו. יש 4,000 שקל על קונן, זה מוגזם. תגיד, מייק, איך זה חדר בריחה? אף פעם לא עשיתי. מעניין? משעמם. לא לייט? אין קוד בינתיים. איפה נלך? לא יודע. אתה רוצה? בוא, פרדייס. הפעם ננצח. יאללה בואי. מה גרוע, חבל הזמן. מייק, אתה אוהב את השינויים החדשים? לא שניאור. איפה נעלמת, תגיד לי? שניאור. נראה לי שכולם שונאים את השינויים של העונה הזאת. בוקר טוב סנטוס. מה העניינים, אחי?
לא שמעתי אף בן אדם אחד שממש אוהב את כי זה מגעיל, אחי. תחשוב שאם היה לי את הפאמפ הישן, הייתי פשוט נותן לזה, הבאתי לו 3 פאמפים החדש הזה. ופשוט הוריד לו 20, 30, 50, גג 70. עכשיו אם היה לי הפאמפ הקודם, הייתי מביא לו, אחי, 150, 120. כאילו, מה... אני פה, אחי, חברה וזה. סבבה עם חברה. וואו, כמה אנשים קנפוס. עד נוק. עם נוק. אומייגאד, נו באמת. נראה לי ההוא מציל את חבר שלו שם. לא, תטעין. אם יש לי סרטון טוב איך לפרמט את המחשב, לא אחי, אבל אנחנו נעשה אחד כזה. לא! אוי, טוב, נראה לי הספיק לי מפורטנייט. לחצה קצת רוקט ליג נראה לי. איזה פליק! לא נעים! אין לי כדורים. תאכל את הקוקוס. לא יודע, אחד מהם הורדתי אותו כאילו פעמיים בנוק. וואלה. אתה לא מציל אותי, אני אוכל. מה? איפה אתה? אתה לא תספיק. איפה הכרטיס שלך? 11 שניות, לא. כמחבל. אני ממש לא, נראה לי... לא אכנס לפייט הזה מקרוב. כן, מדהימה. מה קורה, נועם? בטח זוכר אותך. קצת, אחי, נמאס לי מכל השירים המטומטמים האלה של בזמן האחרון. אין שום דבר מעניין. זה שיר טוב. בוא ניתן ווליום בשביל ודים. למה זה לא מגביר? מה יש לזה? נו, קצת כדורים, מה? אתה חושב שהם עדיין פה? בכמה קניתי את הכונן שסיקרנו, אתה מדבר על ה-XPG, קיבלנו אותו מ-A-Data, אחי, לא קנינו אותו. אבל הוא גם לא שווה 4,000 שקל. הוא עולה אולי איזה 500 שקל. איפה הם? ברחו. שיר מעניין? קוברה, על מה אתה מדבר? שתי זקנים מעלים זיכרונות.
אני שומע פה זה אנשים או משהו שאני כמו מבלבל? 400 שקל. גם יש ירידת מחירים מטורפת עכשיו על כל ה-SSD. המחירים ממש ירדו. לא הבנת מה זה קונן? קונן קשיח למחשב, אחי. ממש קשיח. וואי וואי, איזה מוקדם, לייב, בוקר טוב, ג'ון. קנדי. אני במצב רוח טוב, ואימא'לה. מצב לאיזה ביקורת לערוץ, כרגע לא אחי, קדימה כולם לנתיים לשים סאב ולייק, בוקר טוב קנדי. או יאנה, כן יאנה. אני חייב מיניז. פוקס, לא. מה קורה אביעד פלח? למה לבקש בכלל כזאת בקשה, אחי? היי. מה אביעד, משעמם לך שאתה רושם דברים כאלה? רגע כל הפלוס. מה הקונה שאתה משחק איתו עכשיו? העלאה 500? לא. די, אני לא מבין את השאלה שלך. עלה? מה אתה צוחק, אביעד? תתקבל בן. לא, כמו שאמרתי, לא קנינו את הקונן, קיבלנו אותו מתנה מ-A-Data לעשות עליו סיקור. קלפוס למה נגמר אתה המשחק, מתקבל? הלו! סורי. אני מרוכז בצ'אט. אתה משחק עוד או שזהו? לא, תמשיך בלעדיי. אני עובר קצת לרוקט ליג. זה כלי... טוב אחי. אתה רוסי לא. מה איתך יקר? מה קורה? בוקר טוב ירדן. מה איתך אחי? הכל טוב? תראה את החנות. הנה זאת החנות. זה הסקין. 1200 ויבקס. סקין יפה. עמוד, אני אשים אותו עכשיו. אני אשנה את הפיקקס גם, למה נמאסתי מהפיקקס הזה. בוא ניקח את הפיקקס. לא מתאים להסכים. טוב, נביא מישהו לדו. בוא נשחק משהו יותר קשה עכשיו בארנה. השחקנים שם יותר טובים. מה עם יונתן? הוא עובד בכפר? איפה עובד בכפר? בוקר טוב, טומטו. הכל טוב יח יקר, איזה אנרגיות טובות, כן שלום הראל. מה קורה מייק? בסדר יונתן, מה איתך אחי? כל הפסייקו, כל היום משחקים קריאטיב, תראה, הנגרים האלה. אוקיי, טוב, שחר. יאללה מייק, נדבר איתך אחר כך. יאללה ביי. בוא נראה פסייקו, פלג גיימס. או פלג. טוב, אני רואה שאין פה אף אחד, בינתיים אני אעשה סולו אחד ארנה. עד שווה דומייט. בוקר טוב, עשיתי לייק וסאב, תודה רבה טופ בלו גיימר. בוקר טוב אחי, ברוך הבא לערוץ. למה אתה מפחד לעשות סולו? הרגע אני עושה סולו אחי. זאת אומרת, סולו זה משעמם אחי, אתה ועצמך והצופים כאילו. אתה צריך מישהו איתך אחי, שתדבר איתו במשחק. ממה יש לי לפחד? ממשחק אחי? אתה שקלת מה שאתה אומר לפני שאתה רושם לי בצ'אט אחי? מה אתה רושם בכותרת שרתים פרטיים ואתה לא עושה בכלל מה הקטע? הקטע שאני התחלתי בלייב עם שרתים פרטיים ופשוט הפסקתי באמצע. מה הבעיה? יש בעיות? לא בא לי להמשיך שרתים, ככה. אנשים לא עומדים בחוקים שלי, למה שאני אעשה להם שרתים פרטיים? מה יצא לי מזה? שאני כל היום אני אשב ככה ונצפה בכם שאתם עושים לי סטרים סנייפ וזהו, לדבר איתכם. כן? הנה, אני מוחק את זה. אם זה מפריע לך, מחקתי את זה, אחי. אם לא יודע אם זה ניתן לך עכשיו הרגשה טובה.
מייק, מי ששונא אותך שימות. לא. מותר לשנות, מותר לאהוב, אחי. אנחנו לא מאחלים אף אחד שימות. אסף, תודה לסב, אחי, ברוך הבא. פיניתי את הכונרת. אגב, סקין יפה. מה עם ליינס? בוקר טוב, אחי. שלום שלום. יופי, עדיין עם נשק. יש מישהו קרוב אליי. נו, מה יהיה?
הכזון. איי, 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 איי. פלג, הזמנתי אותך ולא נכנסת, אחי. נכנס לפורטנייט, יאללה, מחכה לך. אני חייב לחצור. בוא כבר לחדר של הלייב, כבר איזה... אני שם, אחי. אני בחדר של הלייב. לא, לא! מה פאק? אני שם בדיסקורד, אחי. לא, אני במייקרום. תום סגן! מה נשמע? בסדר, מה איתך? אני בסדר. יופי. מה חדש דנדש? וואלה, לא יודע. לא נראה לי. תקשיב, אני... רציתי כבר שעה להגיד לך שאני עוד מעט הולך למכון, עוד איזה 10 דקות. נו, אז אם אתה רוצה, כשאני חוזר נשחק. אין בעיה, אולי אני אהיה פה, לא בטוח. כמה זמן אתה בלייב? שעתיים. לא, 3, שעתיים 46 דקות. כן, זה מראה למטה שעתיים. כן. וזה, אבל ראיתי, כאילו שנייה לפני שבאתי מהמחשב, ראיתי בטלפון שזה היה לייב שרתי פרטיים. כן, התחלתי עם לייב שרתים, ואז הפסקתי. אבל... חנקו אותי, אחי, חנקו אותי מה זה. בסטרים סנייפ. כל משחק אני לוחץ. תעשה סקרימים. הוא ניסה לצלוף בי המניה כזה, אתה בטוח? הרישות. אם אתה תעשה סקרימים אז לא... זה... תעשה לך סטרים סנייפ. שמעתי מישהו מהבק שלי, הוא ניסה לצלוף בי, אחי. תראה, הנה עוד אחד מול. כמה אנשים יש פה? אומייגאד, אחי. איזה סנדוויץ', אחי. what the fuck? ההוא עם הכדור פשוט עצר, אחי, כדי לצלוף בי. תראה, אחי. לול. לול. תשמע, הם עושים טימינג, מה זה? ושתהיה בעניין שטקטיקל יותר טוב מאנשים ככה... אני יודע. מה זה? what the fuck, nice. זהב לא יפה, זה יותר יפה. יאללה, איפה פלג גיימס? פלג שיט. פלג, אתה בדיסקורד? לא, הוא לא. מייק, מה הולך אח שלי הגיבור? זוכר אותי מליאור דיין מהתקופה של פאבג'י, אחי. סטאפ גיים, מה איתך, אחי? תראה את החנות. שנייה, מייק, יש לי כרטיס מסך GTX 1060, למה אתה ממליץ להחליף? אני לא אמרתי שתחליף, אחי. איפה שמעת אותי אני אומר לך, מייק, מה הסיכוי לסקרימים? אין סיכוי.
תראה את החנות, זה החנות, מייק, תעשה סקרימים, לא, כפר עליך. לא בא לי שרתים. פליג גיימס, נתתי לו כבר 10 דקות שייכנס למשחק, עד עכשיו לא נכנס. אני אעשה עוד אחד סולו, יאללה. אני אחכה לו. או שאתה יכול לעשות משחק תום. לא, אני לא יכול. טוב. אם אני אכנס אז אני... לא יכול לזה. מייק, נכון שעשו את המשחק, אני בתור אחד שבין 24 מרגיש שכבר לא כיף לשחק. לגמרי, אחי. אני לא אנחת יותר בטילטד, אחי. נהיה מגעיל שם בטילטד. כולם שם עפים באוויר, מרחפים באוויר מסביבך. נהיה מגעיל, אחי. כל שניה אתה יכול לעוף, כל שניה אתה יכול לקפוץ, בלי לדאוג. כן, זה מצ'יק, איזה עזבי. אתה דומה לשריף? מי זה שריף, אחי? הוא התכוון, למה אתה ממליץ לא למה? למה? אתה רוצה להחליף את ה-F60 שלך? הוא אמר למה אתה ממליץ. לא קראתי נכון, סליחה. לזמר. אחי, יש לך 1060, מה תיקח? 1080? 2060, 2070, אחי, אני לא אוהב אותם. או שתיקח 1080 או 2080, אחי, מה אני אגיד לך? אתה חייב לסדר את הסנסיטיביטי של המיקרופון שלך בדיסקורד. למה? כי אני לפעמים, כאילו אני לא שומע אותך כל פעם. אתה מתחיל לדבר ואז אני פתאום לא שומע אותך. לא, פשוט אני מתרחק מהמיקרופון או שמנמיך את הקול שלי במיקרופון, טיפה רחוק שמתי אותו. בוא נראה. וולפמן, בטח שזוכרים אותך. הלכת מקודם, עכשיו חזרת, נכון? קיבלת גליידר? כן, הייתי כבר ניצחונות. טוב, אני שיהיה בה. באמת פלג? טוב, אחי. נו, מייק, תעביר. פלג, מה יהיה איתך, אחי? מה יהיה? מה יהיה? לפני שאתה רושם שטויות בצ'אט, אחי, תחזור בלייב ותראה. מה? מה? חיפשתי אותך מקודם, ניסיתי להעביר אותך, לא היית פה. כי מה אתה קראתי רוצה? לך. רשמתי בצ'אט שאני הולך להשתין ולצחצח שיניים. זה אשמתך אבל תיכנס שלא לדיסקורד, קראת. מה הבעיה להיכנס לדיסקורד? כי אז היית אוכל תסביר, כי לא היית שומע, כי היית רואה שאני לא מגיב. בסדר, תחכה עוד משחק. לא יקרה כלום, עוד משחק בחוץ. נכון? מה אומר? לא שמעתי. לא, כלום. מדבר לעצמי. אוקיי. ואתה טוש היום? לא שכחתי. אתה הולך לקבל תכף מלא סטירות. קום תביא טוש בינתיים. אף אחד לא נחת פה לידי, כאילו, מה? לא הבנתי. נו, איך נבנה עכשיו? אני לא יודע איפה כל התיבות פה, אני פשוט רק שומע תיבות. שלום מייק, שלים. מה העניינים אחי? אני שונא את המקום הזה, אני שונא את הפורטנייט, אני שונא פורטנייט, אני שונא את העדכון החדש, נחוי. אז למה אתה משחק פורטנייט?
באיזה דת אתה מאמין? אני לא מאמין, אחי. מאמין רק באלוהים. שום דת אני לא מאמין. לא! למה 41? אבל למה? מייק תן לי מאוד בחייאת, אני פעיל, כמה פגעתי? כשהוא היה באוויר פגעתי 3 פעמים, ואז ירד למטה פגעתי עם שטגן, ועוד פעם עם שטגן, ובפנים 41 ועדיין הבן אדם בחיים. מייק אתה מאמין באלוקים? כן אחי. יאללה פלג, מוכן? מייק תסביר מדוע אתה לא אוהב את המוד החדש. מדוע אני לא אוהב את המוד החדש? זה לא מוד קודם כל, זה עדכון. זה סיזן. מגעיל. היי. הולי שיט. שלום סילון. כן, רשמתי בכותרת סולו דו ארנה. זה מה שאני עושה אחי. אין קוד אחי, על מה יש לי לחכות? לא הבנתי. זה לא שעות פרטי. למה אתה משחק פורטנייט יזקן? כי אני זקן אחי, ובא לשחק פורטנייט. אתה מבין? ואתה מקנא בי, נכון? אני משחק ואתה לא. יזקן. ואבא שלך מה? אם אני זקן, ואבא שלך מה? איך אני אוהב את הלבים שלך, גמרתי עליהם. נו, סולו דו ארנה. שיחקתי סולו, עכשיו דו, מה הבעיה? לא הבנתי, חסיד, מה אתה אומר לי יזיים? לא הבנתי. טאדם, טאם, טאדם, טאם, טאם, מה, באת להציג? טאדם. באת להציג? למה ככה? מייק תגיד לפלג שהוא מפקיר ואני אוהב אותו. נכון, הסקורפיון רשם את זה. יאללה, איפה? פרדייז בלמס. פרדייס. טוב, בוא נגיע ל-300 לייקים. בואנה, עוד לא קיבלתי את הגליידר, איך קיבלת את הוויבוקס? בוא, אני לא מגיע, לא שמתי לב. תמיד אתה לא מגיע. לא, הייתי בחוץ המשחק אחי, הייתי בדסקטופ. וזה למה? אבל בסדר, אני אשתמש פה בזה. קמתי בבוקר, פתחתי את המשחק, מצאתי גליידר ו-1200 V-Bucks. מצאתי גליידר. כאילו, שלחו לי שם גליידר. קיבלת אבל ויבקס, לא? כן, 1200. אנשים נחתו בפרדייס, אחי. אתה רוצה ללכת שם לזה, לכיוון ההוא? מה עושה לכיוון ההוא? לשם, יאללה. כן, הכי טוב. חנק, אמן. וואו, כל הצ'קרות נפתחו לי. יש לי... יש לי לא מעניין. מיניז. לא מעניין, יש לי גם.
כן? כן. You're not interested? No, I'm not interested. מתי תחליף מקלדת? וואלה... וואלה. למה זה כזה נורא? מה זה? חסרו הגרנידים? מה? תגיד לי, לא שיחקת פורטנייט? אתמול לא הייתי בבית כמעט כל היום. יום העצמאות וזה, אתה יודע. כן. חגגת. את התגובות באינסטגרם, חיים שלי. אני בהלם שאתה עוקב אחרי תגובות שאני עושה לאנשים. באמת? אני לא עוקב, אני פשוט ראיתי את זה. בטעות. לא בטעות. נכנסתי, ראיתי עמית פלג, חיים שלי. וואו, זה פאני. מייק, מה לשים בחנות? הולי מייק, מה זאת אומרת? יש לך ברירה? אין לך משהו אחר. מה עשית האחד והיחיד, ביום הולי העצמאות? מייק. שמה? מה עשית ביום העצמאות? לא. הייתי בבית ושיחקתי פורטנייט. לא הייתי בבית. הלכתי למסעדה, אני ואשתי. אז למה אתה אומר כלום? כי זה היה אתמול בערב, מאוחר, לא ביום רביעי, כאילו. הייתי בבית היו 5. שבה כל העולם היה ברעננה. מי פה היה ברעננה ביום העצמאות? מייק, איך קיבלת 1200 ויבקס? כי אני קניתי את הגליידר, היה איזה סקים בחנות וקניתי את הגליידר, ואז באותו יום היה את האיבנט, זוכרים את האיבנט שבחרנו את הנשק? אני אסביר, נכון את הסקין הזה ב-1200. כאילו מה, אתה מנסה עכשיו להגיד שאני לא יודע להסביר, מה, אתה משתיק אותי כאילו? לא הבנתי. לא אחי, אני רוצה להסביר את זה יותר טוב, טוב. תסביר. למה אתה כל הזמן... תסביר אבל בברור ובלי ללחוץ על המקלדת. בלי ללחוץ על המקלדת. רגע. אוקיי. נכון, יש את הגליידר הזה שכולם קיבלו. הגליידר הזה שכל מי שהשתתף באיבנט קיבל, הוא היה יום אחד בחנות, ומה היא קנה אותו? מי שקנה אותו קיבל את הוויבקס הוא עלה. כי את הוויבקס הוא עלה כאילו בחצר העיין, בחינם. תודה. זה לא ככה, אני הייתי ברגשית. יש אנשים שלא הצליחו להיכנס לאיבנט. רגע, יש לי שיחת טלפון חשובה רגע. כן, כן. נשיא אובמה מתקשר לשאול מה איתך. כנראה גם לא שומע אותי עכשיו. I've been fucking all the pop and pillies man now feels like a rock star. צלצול ישן של המייק. שומע אותי? מה? שומע אותי? לא. לא, כי פשוט השתקתי את המיקרופון ועכשיו הורדתי את המיוט. עוד 20 דקות אני צריך לקום לאיזה משך 10 דקות, ככה לרדת למטה שנייה. פחות אפילו. מה? בעוד 20 דקות אוקיי. אני צריך לרדת למטה לאוטו, להביא למישהו משהו, במשך ככה 5 דקות. וואו, מייק סוחר סמים. סמים, מה? סוחר נטושים. בוא נלך להתאבד על אנשים. למה להתאבד? כי... לא משנה. מי? אולי, מה היא? כי אני לא רוצה שיבוא ובאמצע הפייט אחי ולקום. אתה מבין? שמה? הבנתי. פלג, כפר עליך, אל תהרוס לי את היום. היום אני במצב רוח טוב, אל תדליק אותי. אוקיי. אל תעשה לי טרולים.
אל תגיד. אני כמעט מקס מהכל. אני צריך בריק. מייק, זה עלה 0 V-Bucks בחנות? לא חבר'ה, אני פשוט קניתי את הסקין. היה סקין עם הפרפר והמצנח והפיקקס, קניתי את הכל. ובאותו יום היה את האיבנט. יש אנשים שטוענים שאם לא הצליחו להיכנס לאיבנט היה להם באג. אז פורטנייט אמרו, אנחנו ניתן לכם מתנה. ניתן לכם גליידר הזה. ניתן לכם את הגליידר הזה. עכשיו, אם חילקו את הגליידר הזה לאנשים במתנה, אני קניתי את הגליידר, שילמתי עליו V-Bucks. אז מה שעשו אפי גיימס, לכל אלה שכן קנו את הגליידר, נתנו להם אותו בחינם, והחזירו להם את ה-V-Bucks. אז קמתי היום בבוקר, פתחתי את פורטנייט, מצאתי שיש לי את הגליידר, ופלוס 1200 V-Bucks. המחיר של הגליידר. אני מקווה מאוד שהבנתם. למה אני לא הולך להסביר את זה שוב. יואו! בוא נלך הולך להם כפה. ודא שיש להם טוש אבל. כמו שאנחנו באים. לאן אתה בורח? נוק! טוב אתה! ופיניש. הנה, 5 לו. 1 HP אחי. יש עליי עוד מיט. 1 HP. זה מכון אחד. נורק נור אחד איתי ביי. פנש. רגע אחי. מה עושה המטומטם הזה? רק בונה, אה? טוב אתה. תחי אותי בזה בחטא, אני מסמן לך. פה, על הזמן. טקטיקל כחול מלא לך. לא משנה, אני רוצה ללכת לזון. יש לך את זה מסומן. אני הרגתי 3 אנשים עכשיו? כן, 3. אל תראה, תנסו לא לקחת פייטים. פגעת בו? לא. יש איזה באג חדש, אתה יכול לעוף לשמיים עם כדור. מה זה טוב? תראה. מונד. טוב. אחי, אנשים לואו. איך תחי אותי? עזוב אותם. היי! ימות מהזון. לא יודע אם אני יכול לחיות אותך פה, אחי. אתה יכול לחיות אותי. לא, זה בזון. לא, הוא לא בזון. אם אתה מספיק לחיות אותי, אני אוכל לחיות אותך, כי אני... לא, הם יחיו מישהו עכשיו. עזוב, תברח, אתה לא HP. יראו לך מאחורה.
RPG המניאק! לא קיבלתי את הקיל! לא מאמין. למה RPG אבל יא בן 1000? רק מסוים. אם היה לי M16 או סקאר אחי, כל אלה שהיו מרחבים באוויר שם, יכלתי להרוג אותם איזי אחי, איזי קילס. ינון, אמרו שב-76 השעות הבאות, כאילו, אתמול, מה הולך, תמיר? ב-76 השעות הבאות, יחלקו היי לכולם. שקווידגר. רגע, אני אשים בינתיים נעליים, שים רדי. אני רוצה קב"ן שיוציא אותי מכאן. ביפ, ביפ. היי, שלום. מה יש לך? עם מי אתה מדבר? סקורפיו. אחלה אחד את הסקורפיון. איזה באסה אחי, אם הייתי מסיים אותו. מה? אז לא, רשום אותי, היי שלום. ואז הם רשום לי כיסא ליד חלום. בוא נראה אם תבין. אופק, לא לקלל, אופק. מייק, מתי לייב פאנג'י לזכר הימים הטובים? לא נראה לי שיהיה. או פלזנט. לא משנה, לא משנה, פרדייס, יאללה בוא. מייק, אתה יכול להראות מה? אין בעיה אופק, אבל בכללי אחי, אל תקלל. איזה גליידר? על מה שדיברנו? ארקנה. אין בעיה. אתה מגיע או שלא? בטח שאני מגיע. ברור. יש אנשים פה מלא. יש מישהו כבר על הבניין אחי, אתה יודע לא לקבל לייזר? SMG. אני נוחת פה. לא, מישהו נוחת פה עליי. אין לי נשק, אני עם אימפולס. רגע. לא אחי, לא, משחק, מזדיין, לא! פשוט אלה מיניס בפנים. איפה פלג? בסוף העולם. אני סימנתי לאיפה אני נוחת. אולי תבוא תיקח את הכרטיס לפחות? כן, לא. הוא יש לו מיניס, זה היה. עזוב אותי. הוא שם דינמיט אם אתה רוצה. פלג, אל תחיה אותי פה, פשוט תברח, תצא מפרדייס, תלך לכיוון מערף לונלי, לך ללונלי אחי. כן, לך ללונלי. שם רכב. בדוק תחתו שם. בדוק נחתו? אתה מה עם... רואה איזה טימייט אני? אתה רואה? נשברת להתערב איתו. מה עם הצד שמאל שלך? לא, זה בוא, יש פה ריבוט ואן מצד שמאל, במול הזה. תסתכל שנייה, רק תסתכל. זה ריטייל, אתה יודע כמה באים לשם? אבל אני לא רואה בניות אחי. אבל זה עיר חדשה, מייק. תאמין לי, סמוך עליי, שבאים לשם האלה. טוב, מה שאתה רוצה אחי. לפי דעתי האנשים ינחתו בלונלי יותר. קח מפה קצת נשקים וזה. אחי, שפלג ימיך טיפונות, המיקרופון המקלדת שלו מציקה.
אחרי זה, מייק, יודע מה? מתי שהוא יפסקים, תסביר לי מה צריך לעשות. כי זה לא קשור, יש לך מקלדת מסרטנת, אחי. למה אתה קונה דברים, למה אתה קונה מקלדות אבל אפשר כאלה? לעשות איזה משהו. פוש טו טולק, אחי. אה, תמצא לך כפתור בהחבא שאתה רוצה לדבר. ככה אני הייתי משתמש עם הפוש טו טולק. תמיד הייתי על פוש טו טולק. היי, אין, יאללה, סע, לך תחיה אותי, לך. חבל הזמן. אין בעיה, ינון, משהו כזה. איזה סטה מייק? היו פה אנשים. לך למצד שמאל. משאיר לך פה את המכונה. תשאיר לי משהו. יש גם את לא התיבה נוגע, יש למעלה. לו גם פה תיבה למעלה. כן. תראה, מאחוריי בר, אני מרגיש את זה. עדכון טוב למשחק לא. היה. יש שם דרופ שנוחת, אחי. יש לך פה SMG אפור. מייק, יש לך פה למעלה SMG אפור. אני הולך לדרופ, אחי. הם שם. לא. אין בעיה. הנה, הוא יורה לאיירדור, הוא יורה לזה. חכה, איך שהוא פותח את זה, לא. אחי, אחד HP. אין לו שילדים. הוא שותה, עכשיו הוא שותה. אל תיתן לו לשתות, הוא שותה שילד. פגוע עוד 33, הוא 1 HP. אין לי כדורים פשוט. בוא איתי. יש אנשים מאחוריי. כן, חבר שלו, 46 פגוע. אני פורס אותו. אני מפיל אותו. פגוע עוד 46, אין לו שילד. נוק. נשמע עם פיסטול, הרגתי אותו, אחי. יש לזה פיגור. יש לך שוטגן או משהו? אין לי כלום. לא, אין. צ'אג. מה, לשתות את הצ'אג? Here אני comes אקח the את הנשק money. החדש הזה. Here we go. אה? Money יש לי ביג. Here comes שתי the ביגים. money. מה זה שתי ביגים? תביא לי לשתות אחד. אין לך מה לעשות עם צד זה. יש לנו תרומה היי, דונייטד $2, זה טוב, אני לא כל כך מבין, 2080 Ti 11 ג'יגה, what the fuck? אחי, זה הכי טוב שיש. עוד 11 ג'יגה, 2080. בטח שזה טוב, אחי. תודה לך על התרומה. מייק, מה אתה אומר על השטגנים? על הפנים, אחי, באמת. זוועה, אני מעדיף לקחת טקטיקה, נודר. בוקר טוב, קריס, מה העניינים, אחי? תראה את הגדרות הגרפיקה שלך, שנייה, נייס איים, תנק יו, גם אני קיבלתי 1200 V-Bucks, יופי, וקנית את הגליידר בטח. אלה ההגדרות שלי, אחי, רק view distance על אפיק וכל השאר אוף, לואו. מייק, לא ראית איפשהו שוטגן או משהו? לא, אחי, אני עם טקטיקה. אני חוזר למקום הזה איפה שעשית פה לוט, למה לא עשית פה כלום. מה אני אמצא לך פה שטגן? אני לא ממליץ על השטגן החדש, אחי, אם יש לך טקטיקה יותר טוב. תראו את החרט האור. לא היה פה דרמגן? שווה. ראיתי את דרמגן. מה? אתה לקחת אותנו את דרמגן? מה פלג? אתה ראית פה את דרמגן? לא, אחי, לא. אם הייתי לוקח, אני עם פיסטול, אחי. הנה מצאתי. יש לי פיגור, מזכיר לך. יש לי לאנצ'פד, אני מזכיר.
תבוא אליי פלג, אל תהיה רחוק ממני. פה, אני פה. אתה לא פה אחי, אם נוחתים עליי עכשיו הורגים אותי. כן? תסתכל עליי. טוב, אנחנו גם צריכים להתקדם לזון אחי. וואו, זה ממש רחוק. פה אנשים לידי. כן, שמעתי. וואי, חטף 83 הדשוט. זה, יש לו, זה. תבקשת. אנשים פורצים אותי אחי. מאיפה? פה עליך. הנה ממול. נו, הוא קיבל 83 לראש. אבל יש עוד אחד, אני לא- צד ימין. אני לא יודע. לא יעקף אני לא אותנו. יודע איפה הוא חבר שלו, כן. או שהוא כן יגף, אתה רואה את הבניות? חבר שלו שם לידו. איזה חנון, זה... אחד נוק, סע. טוב. נכד. קיבלתי קיל. פה מעליי? עוד אנשים? הוא מת אחי. אומייגאד אחי, מה הולך פה? אין לי עוד שגלון, היה פה? שתי אנשים, אני שם ריפט מייק, אנחנו בסנדוויץ'. בוא אליי. איזה סנדוויץ', לא הספקתי פלג, לקחת אפילו... המקלדת אחי, די. רוצה לקחת פה שתי כדורים? יש שם, כן. יש פה מיניז אם אתה רוצה. נשים את סלובי, אני לא יודע מאיפה. יש לי ביג, נביא לך. בוא, קח את הכדורים. הם שוברים את הכדור, נו, בבקשה. בוא לזום, בוא אחי. אני רואה אותם השרמוטות האלה, הנה פה. איפה הם? ניסיתי לצלוב בו אחי, עוד שנייה הייתי מוריד אותו. הם פה למעלה בהר. יואו. יש טרקטורון גם, ויש פה תיבה. נוחתים עליי מייק, נוחתים עליי. מאחורי. אוסלר. תראה אותו. מה? יש פה צ'אגזון. אני זרקתי אני 6 מיניס ושתי ביגים. אני 5 מיניס וצ'אג. וואו. בוא נזום, בוא פלג, בוא. אל תרק ממנו יותר מדי. בוא, עזוב, אל תיכנס לפייט פה אחי, בוא נלך לזה. אני פה לידך, אל תדאג. אני רואה מישהו בונה מחוץ לזון, אחי. מקבל את הקיל עליו. מה? מאיפה? מחוץ לזון. הוא היה בנוק, אני לא יודע איפה החבר שלו. יש פה שתי תיבות, אחי. היי פול! בוקר טוב! יש פה כדור למעלה, שתי כדורים, בוא נחליף. בוא ניקח... שתי כדורים הבא. כן, כדורים חדשים. אבל אמרו לי שאין לי עוד שוטגן. אין לי עוד שוטגן. באמת? טוב, בוא ניקח כדור עכשיו.
בוא ניקח כדור וניכנס לזון. בוקר טוב עומרי. כן, כן. מה? יש פה גזר. נו, הסתמו? זאת שכחו לסתום אותה. יש פה תיבה בפנים, תפתח אותה, אני רואה אנשים ממול. תראה, חסמת לי את הכניסות. אני רואה מישהו פה למטה, צריך לקבל קופץ. סנייפר? מאיפה עוברים בי? הנה פה למטה. רגע, אל תעשה פיקים אחד עם הנה סנייפר. מאחוריך, יש מאחוריך. שמתי. זהו. גם מישהו שם? צריך שהוא לא יביא לך סנייפר, שלא יביא סנייפר. מה, אני רואה את הראש שלו מפה, מייק. רגע, אחי אני מנסה שיעשה פיק. נו, רגע. רץ לחבר שלו, אנחנו לא בזון, בוא ניקח את הכדורים. אחריי בוא. אני רוצה שנלך בדיוק בו בעמק הזה, להתקדם הכי רחוק שאפשר. אני לא רוצה שעכשיו שיראו על הכדורים שלנו. כן, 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 אני יודע, זה למה, בוא אחריי. יש פה פייט, אתה רוצה לצרף? יש פה פייט. לא, לא, לא. בוא לך. תברח עם הכדורים, אוקיי. בוא נעשה פה טריטלים. וואו, כמה רימונים, אלוהים ישמור. אני מלא. כאן איפשהו באזור הזה צריך לעשות טריטל. זה יש אנשים שם עליך. מה, איך? וואו, אנחנו מוקפים. איפה הכדור שלי? הכדור. אומייגאד, הוא שם. איפה? שם. איך הוא הגיע לשם? עזבת אותו והוא נפל. לא, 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 אין מצב שהוא הגיע לפה, אחי, אין מצב. אלה הם האנשים שם שנלחמו למעלה פה. מסתכלים עלינו עם סנייפרים. קח אותו ותברח, בוא אחרי. בוא, חייב לעשות טריטל, בוא נחליף אותה איזה לבריק, בוא. אחי, שמתי עליו את הסנייפר, אחי, ואז בום, הוא עלה בתוך כדור. פנים ליד. איזה מיקרופון יש לך? הבלו יטי, אחי. צריך כדור עם סנייפר? כן, יש לי 16. צריך פה. תבנה עוד טריטל בקומה השנייה שלך. לא, מה אתה עושה? וואו, המקלדת, וואו! יש לך פה עוד בריק אם אתה צריך. מה אתה צריך? כן, יש לך פה כמה. לא הרבה, אבל... סגור על הכדורים, אחי, כן? כן, כן, כדורים פה למטה. שניהם. תזכור, בקומה למטה. יש לך סנייפר? לא. אלק, תתעורר, אחי. מה אתה? אני לא יכול, אין מה לעשות, מייק, אני... הם ממול, אחי, אתה יכול לרסס אותם, אני עם heavy סנייפר. ואני עם האינפנטרי רייפל, זה לא מרסס, זה טאפים. כן, אנחנו קרובים לזה. יש לך פה 46 ווד עם מטל, בריק אם אתה צריך. טוב, בוא נלך לכדורים. אני פותח פה. נכון? נכון, רגע. זה. יש פה אנשים, די. בוא אחריי. פה למטה, אני רוצה פה למטה. פה למטה. לא, איך פה למטה? זה לא בזון. רגע. כאן.
לך! אלוהים ישמור, אחי, אני לא מצליח להרוג. אני חוצף פה את הווד. איפה הכדור שלי? יש פה שטגן. אני בא. עלים... פה, בפנים. אבל את זה. אנחנו עדיין לא בזון, אני. אחי. דרמגן? לא, תן לי את הדרמגן. אז פה. יש פה אנשים, תזהר, אחי. איפה הדרמגן? תחליף את הכל שש שלך. הכדור שלך הלך. לא! למטה, למטה. הנה, אני עוצר אותו. בוא. הנה הוא. בוא, פלג. איפה הלכת? איפה הלכתי? פה לידך. אמרתי לך, תלך לכדור. טוב, אני אסיים פלייסמנט, כל טוב. אל תפתח את הארדרופ. אחי, אני מפספס אותם. יופי. ננסה כמה שפחות להתערב. זה כאילו רחוק. טוב, כן. איזה מטומטם. הוא יראה לך. וואי, אם אתה מצליח להיות על העץ? טוב. תודה היום. אין אחי, אין מזל. כל פעם שאני בא לפגוע, אז אנשים פשוט בורחים. בשנייה שמתחילים לריב, כן. חכה כמה שניות אתה יוצא ומתחיל להתערב. כן. הנה, רגע, עדיין לא. טימין. תחזיק שוטגן. תעלה לשנייה לזיפליין ותעזוב. שנייה אחי. לכיוון שמאלה. היי, טוב, אתה. יופי, בלי משיידת ככה. נייס. נייס.
ג'י ג'י! הולך סרחיו רמוס! בוקר טוב אשתי היקרה, שלום שלום, כבודה. מה? לא שמעתי, עוד פעם? סליחה החיים שלי. לאן לקום? אני מחכה לדוד. מחכה לדוד שיבוא. כמה דקות. הנה, עופר. שלום לכולם, ג'י ג'י. קיבלנו 200 V-Bucks. נייס. זה היום של ה-V-Bucks. סטן של אתה ערבי? לא אחי, אני ארמני. חבר'ה, בוא נסביר לכם משהו חד פעמי. לא בכל בן אדם שיש לו מבטא אז הוא חייב להיות ערבי. יש פה מלא עדות במדינה, יש פה מלא אנשים, יש פה מיליונים. אז לא כל דבר זה ערבי, כן? יש פה רוסים, יש פה צ'רקסים, יש פה ארמנים, יש פה טורקים, יש מה שאתה רוצה, אחי. כל העדות פה במדינה הזאת. מה המצב מיסטר וולף? מייק הגליידר, תראה, בוא נראה, זה הגליידר. זה הגליידר אחי. זה, קניתי את הגליידר הזה ב-1200 ואז היה כאילו את הבאג הזה שאנשים לא הצליחו להיכנס לאיבנט שהיה לפני כמה ימים ואז אפיק גיימס חילקו את זה בחינם לכל אלה שלא נכנסו אבל אני הייתי גם בפנים וגם קניתי אז הם החזירו לי את ה-V-Bucks ואז נתנו לי את זה כמתנה. טוב, פליג, אני חושב שנעשה עוד משחק. ואת החנות, זה החנות. מה? נו, לעשות עוד משחק אני מחכה שיבוא, אמר לי 20 דקות, תראה, הוא לקח זמן. תחשוב שהוא היה מתקשר אליי, אומר לי, אני פה למטה בזמן הפייט. כפרה עליך. הייתי אומר לו, חכה, שנייה אני יורד. נסיים את המשחק ואז... למדנו על הארמנים שיעור קודם, כן. למדתם על השואה הארמנית? הם לא חילקו לי. לא יודע. אני קיבלתי את זה מתנה. כי הם אמרו שב-76 שעות אתמול הם אמרו. לא. חוזר. למה? זה נכון, אני לא יכול בלעדייך. אני אעיר אותי בבוקר ב7 כדי לקום לעשות לייב. בייב. הוא מביא לי צ'ק. כן. בסדר. עלה. יאללה, נפקיד אותו בבנק. מייק, אם קנית את הבטל פאס עם הקוד שלך, אתה מקבל מזה משהו? כן, בטח. כאילו, כל $100 שאנשים משלמים, בוא נגיד, אתה קנית ב-1000 V-Bucks, כאילו כל 10,000 V-Bucks אני מקבל על זה $5. כאילו, אתה ועוד אנשים, עד שאנחנו מגיעים ל-10,000, אז אני מקבל על זה $5. כאילו, צריך מלא אנשים שישימו את הקוד שלך בחנות וכולם צריכים לקנות. לא שתקבל כסף. עכשיו, סתם יוטיובר פה בארץ, אני לא אזכיר שמות, שיש להם 30,000 אנשים ששמו את הקוד שלו בחנות, אז תחשוב 30,000 בן אדם אחי. מספיק ש5,000 יקנו את הבטל פאס, הבן אדם הזה כבר עשה איזה $500, ככה קליל. אבל אין לי 30,000, כן? אני בקושי על 500. אני עם ליאל. מייק, מי יותר ישן? אני או... לא הספקתי לקרוא את הצ'אט. כולם בצ'אט יגידו לפל גיימס חנקת אותנו עם המקלדת. ומה, נודר נגד, גם אני שומע את המקלדת שלך. אבל ממש בקטנה. לא. או שאני לוחץ חזק, שאני באמצע הפייט. שאני בלחץ, לא? אבל אני מתמודד. אתה בפייט עכשיו? בסדר, אבל אני פה 200 צופים אחי, לא 200 צופים צריכים להתמודד בגלל המקלדת המפלה שלך. לך תקנה מקלדת של מייקרוסופט, פי 1000 יותר טובה. אני פה בגללי, מייק.
עליי מישהו. 2. מלאך? כן. אני בטלטל שאתה בא. מה, אני מאוד מקווה שאתה תבוא בקרוב. אני פה. איך הוא נכנס ללילה הזה? הוא 10 HP, 10 HP. את בנום? פעם של 80. וואו. Ja. פיסטייצה! מה זה? הבאתי לו פאמפ אחד של 21 ופאמפ אחד של 71. אני נשבע לך שיהיה כאן לצידך מול ים סוער, מול רוח עד הסוף, לצידך בכל ליבי עד כל כולי. חתונה? עוד 1,000 שקל? שמחים ונרגשים נזמין לכם לחגוג איתנו את יום המאושר שלנו, שיתקיים ביום שני. מה נשמע? סיירקס. יש את הפלג מקלדת של רייזר? לא. רד דרגון ורונה, אין אותה בארץ, אין לכם לחפש. פסטייץ על העץ. כמה ביט רייט אני? 8,000 לבינתיים. מעניינים את הווילה, רק בשמחות? רק בשמחות, שמחות. בקרוב אצלך, אח יקר, את הווילה. מתי תתחתן? תזמין אותי לחתונה שלך? צריך לחפש לך מישהי 1.90 מטר. מה איתך מייק? עד מתי הלייב, יא גבר? אני אמור לסגור את הלייב בכל דקה. לא יודע מתי, אחי. אין לי דקה מסוימת, כאילו אין לי שעה מסוימת. אוי, יכול להיות, אני צריך ללכת, תכף, משחק הבא. מה? איזה מקלדת יש לך? יש לי 2 מקלדות של לוג'יטיק G513 ויש לי את הקורסט K70. כי אני כזה טחון. כן, זה נכון. המקלדת התקלקלה לי כי שפכתי עליה מיץ עגבניות. אתה מדבר כמו זונות. ואז אחרי זה גיליתי שהיא עובדת. בוא קבל קפה, בוא. קודם כל תזמין אותי לבית החדש, אחרי זה תקבל הזמנה. מה? אתה חייב להזמין אותך לבית שלי כדי שאני אקבל הזמנה? לא צריך את ההזמנה, אחי, לא רוצה, פחות כסף. מייק, שים לי יותם דגן מוד, יש לו מולדת, הוא חבר שלי. פחות דונייט. מה? מייק, אתה רואה את יותם דגן? נו, דגדגן, נו. הוא חבר שלי. אוקיי. ויש לו מולדת היום, וב-12 אנחנו הולכים לחגוג לו, שים לו עבוד כבוד, אם אתה אח. עד לסוף. אני לא אח. יהיה לו מזל טוב. אתה משפחה. תפלק אותו, אבל תגיד לו מזל טוב, יוצא... אמרתי לו, מזל טוב. זה לא מעלב. אז מה תחת? יותם אח. מייק, ב-12 לשישי אני מתחתן, אתה בא יום לפני בגרות? לא הבנתי, מתחתן יום לפני בגרות, לאן אני אבוא? לא הבנתי, אחי. אתה מתחתן או שאתה מתחתן עם התעודת בגרות? מחיוך. אופס, מיסקליק. פלג גיימס, פלג משחקים. אתה נשמע כמו ויברטור אחי שכולם משחקים בך. מה הקשר? מה הקשר? מה? פלג גיימס. למה גיימס? אוי מייק, למה אולי? אולי? יש לנו תומה של $2 הכי שווה לקנות 1080 Ti. כן? זה מה שאני אומר תמיד. יש לי 2080 Ti אחי ואני מאוד מרוצה מהם. אבל מה שיש לי זה יחסית קצת יקר כי זה של חברת EVGA. אז לא עובר אותם, הוא יודע שהוא חוטף קפה אם אני רואה אותו. תקשיב טוב, פעם אחרונה שאני אומר לך, כשאני מדבר אתה סותם את הפה שלך, אם לא... אוקיי. שנייה, קום אבל תבוא. נשמע שאתה גם עושה לי את זה. קום תביא טוש. אני מדבר לבן אדם שתרם לי, אני צריך אוקיי, סליחה, לא שמתי לב, מצטער. תודה על התרומה, יח. קום תביא טוש. אין, לא מבטח היום, אתה מקבל סתירה.
בן אדם עליי. או עם טומי גן, אלוהים ישמור. מייק בנוק. שקט. מה יש לך בנוק? רק בחיים לא יהיה בנוק. הוא בא לי בק, 2 פה עליי. תראה איפה פליק שיט, פליק חרא. למה אתה תמיד אומר את זה שאתה מת? כי אתה תמיד דוחה את החוק ממני וכולם משחקים ביחד חוץ ממך. רגע, טקטיקל זה טוב עכשיו? וואו, ראול! למה הם באים עליי? תשאל את פלג איזה מקלדת יש לו. יש לו זבל של המקלדת שקנה מהשוק מכפר קאסם, אחי. כן, כן, בדיוק, לא מכפר קאסם, מקלנסווה קניתי. מקלנסווה, עוד יותר גרוע. טק. פלג, אתה הולך למות, הם הולכים לפרק אותך. אין לך בניות, אתה מת! לא, עם SMG אחי, תן לו צרור מלמטה! אני רוצה לעשות עם זה. דל ביוב. אתה דל ביוב, יש לו מקלדת סינית, יש לו חנה של מקלדת. טוב, יאללה, זהו, מספיק, אני אסגור את הלייב. יאללה! מה יאללה? אני יכול להגיד לסיום? יאללה, תגיד לסיום. תודה לכל מי שצפה בלייב. היה לייב טיל. לא לשכוח לשים עולי מייק בחנות. לא מתאים לך להיות סטרימר, get the fuck out, צא לי מהלייב, לך תביא טוש, קבל סטירה לפני שאני אומר לך שבת שלום. חברים, שבת שלום. תודה שהייתם פה, תודה שצפיתם. תודה שצפיתם בעולי מייק. תודה לתורמים, תודה על התרומות, שיהיה לכם שבת שלום, המשך יום נעים, המשך יום טוב, סופה נעים, סופה שקט. ונתראה מחר בלייב חדש, בבוקר אני מניח, לא בטוח, כי אני היום נוסע לצפון, אני לא יודע אם אני היום נשאר בצפון. במידה ואני חוזר מהצפון היום מאוחר בלילה, אז כן, מחר אני אעשה לייב בבוקר. בסדר? תודה שהייתם פה, תודה שצפיתם, אל תשכחו לתת לייק. עכשיו, כולם לייק, לפני שאני סוגר את הלייב, אני רוצה לבדוק כמה לייקים אנחנו. ויאללה, ביי. לא, מה אני... חן בסט? יאללה ביי, ועושה לי את הפרצוף עם הלשון בחוץ, אחי. מלך חברים, הפרצופים. אפשר להגיע מלך ל-400 לייקים המגורים. לפני שאני סוגר את הלייב, אנחנו כרגע ל-366. 40 לייקים, יש מצב? מייק, מה אתה אומר איזה קריאיטיב ככה לסוף? לא. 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 לייקים, לייקים, לייקים לפני שאני סוגר את הלייב, לא מכבד 4 שעות, רק 400 לייקים. איכס. לא נמאס לך בפורטנייט, נמאס לי אחי, אין מה לעשות אבל. 370, עוד 17, עוד 18, קדימה. עוד 28. 376, אם אנחנו נגיע ל-380, 380, מי יהיה הלייק ה-380? ביי פיינפול. תודה, עכשיו זה יסתדר לי התמונה, יופי, סבבה. 381, חסר לנו עוד 19 לייקים. 381, פלג נתת לייק? הוא הלך, זה הזבל הזה, וואלה פרצוף, מעניין. ביי נועם, ביי אחי יקר, 384, חסר לנו עוד 16, אם אנחנו נגיע ל-400 לייקים לפני שאנחנו סוגרים את הלייב, פסייקו סיילנט, שיהיה לך יום טוב אחי, שבת שלום, ביי ביי. ביי סקורפיון, תודה שהיית פה, ביי ליעד, 387. תעשה ביטבוקס, אני לא יודע לעשות ביטבוקס. מייק, אפשר לבוא כשפלג ילך, אני סיימתי את הלייב סיירקס, חסר לנו עוד 11 לייקים ל-400 לייקים, האם תיתנו עוד לייק? לא משנה, אנחנו נגיע 390, חסר לנו רק 10 לייקים. חברים, שיהיה לכם סופה שניים ושבת שלום לכולם, להתראות. סגרת? הולי שיט.